שבטיים, ואחר כך חדר לידה שלקח באמת היולדת לשם ושמר על בריאותה, אנחנו עושים איזשהו win-win situation. זאת אומרת, אנחנו מרוויחים, וגם היולדת והמלווה והתינוק או התינוקת. וזהו, ומפה אני מתחילה. יש שאלות לגבי מה שאמרתי עכשיו? לא? אוקיי, אז אנחנו נתחיל. אז ככה, שניונת, אני מזיזה את זה לפה, אוקיי. אז כאשר, אנחנו מתחילים ממש מההתחלה, כאשר אתם מגיעים למיון יולדות, מההתחלה, זאת אומרת, בתחילת הדרך מגיעים למיון יולדות. למשל, הגעתם לשבוע 40 לביקורת, לביקורת בגלל דברים אחרים, למשל, מיעוט מי שפיר, סכרת, יתר לחץ דם וכולי. הגעתם עם צירים מוקדמים, הגעתם עם חשד ירידת מים, הגעתם עם אולי ספק דימום, כל מיני חששות, כל מיני דברים, אתם מגיעים למיון יולדות. אלא אם כן יש פה מי שביניכם שהם לא לידה ראשונה, אז ואתם מרגישות לידה שלישית, שנייה, שלישית, רביעית, שהצירים מאוד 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 דחופים, כי בדרך כלל זה לא מאפיין את הלידות הראשונות, הצירים מאוד מאוד דחופים ואתם מתקדמות מהר מאוד, אתם בהחלט מוזמנות להגיע ישירות לחדר לידה, שזה ממש בהלל יפה, אצלנו זה פשוט להמשיך עם הכביש, ומגיעים לאגף אימהות, זה קומת קרקע, לא מעלית ולא כלום. אבל בכל מקרה מגיעים למיון יולדות, מקבלות אתכם שתי מיילדות, ואז אנחנו מתחילים בטיפול. השקף הזה של ללדת בקורונה היה מאוד רלוונטי, אני עוד מעט אחזור על הסיבות החריגות לילוד, אוקיי? אני הגעתי פה לשקף של הקורונה, ללד בקורונה, כי זה היה מאוד רלוונטי בשנה האחרונה, קצת נעשה פחות רלוונטי, ועכשיו זה טיפה עולה, משום שבאמת מתחילים להגיע לבתי חולים מטופלים עם קורונה. אז בגדול, לגבי הקורונה, יש לנו חדר לידה קורונה נפרד לגמרי. הוא לא בחדר לידה, יש שם צוות מילדות ורופאים שמטפל בדיוק, בדיוק אותו דבר כמו בחדר לידה רגיל. אם היולדת היא מאומתת כבר מלפני כן, או אם היולדת מתגלה כמאומתת, אנחנו מפרידים, הצוות מתמגן, ובאמת אנחנו מטפלים ביולדת באותו דבר, רק במיגון ובצורה נפרדת. היא לא תהיה, אם היא באמת חיובית או מאומתת, היולדת לא תהיה במחלקת יולדות, והתינוק לא יהיה במחלקת תינוקות, אלא יהיה צמוד אליה, או אם קשה מאוד ליולדת לטפל בתינוק 24 שעות ביממה, אז הוא יעבור לפגיה, אבל היולדת לא תוכל ללכת לבקר את התינוק בפגיה עד השחרור. אבל לרוב אנחנו באמת מעודדים את השהייה ביחד, ואת ההיצמדות ביחד, ויולדת יכולה לטפל באותו חדר שבו היא ילדה, לטפל בתינוק או בתינוקת עד שמשתחררת הביתה. אוקיי? אז אנחנו ממשיכים, כי באמת בגדול פחתו באופן משמעותי מספר היולדות שמגיעות כמעט אפס. ממש יולדת בודדה אחת הגיעה אלינו בחודש האחרון, מומתת לקורונה, וזה ממש ממש כלום. אז מתי מגיעים למיון יולדות? מיון יולדות מגיעים בעצם לביקורת שבוע 40, כאשר יש צירים סדירים, ירידת מים, דימום, ירידה בתנועות עובר, חבלה, נפילה או כל תלונה חריגה. מגיעים למיון יולדות, לא לשכוח בבקשה כרטיס מעקב ותעודת זהות. מאוד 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 חשוב, אתם נוסעות בשבוע 38 למשל, לחתונה שאתם חייבות לנסוע בירושלים, לדוגמה, לקחת אתכם את הכרטיס מעקב ואת התיק של הלידה, שיהיה ליתר ביטחון, אם פתאום תאלצו לייצר באמצע הדרך. אוקיי? כרטיס מעקב שיהיה צמוד אליכם בשבועות האחרונים. הגעתם למיון יולדות, מילדת תקבל אתכם, תשאל בעצם מה זה כרטיס מעקב, חנה שואלת מה זה כרטיס מעקב, אז ככה,
בטיפות החלב ובקופות החולים מכניסים את כל הנתונים, את כל הדפים של הבדיקות דם, אולטרסאונד, המסת סוכר, כל חלבון עוברי, כל הדברים האלה מכניסים לתוך כרטיס, מין פנקס כזה, ושם כותבים הכל ומתייגים הכל. יש ילדות שבעצם עושים את המעקב אצל רופא מטפל, והוא נותן דפים, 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 זה הכרטיס מעקב. כל הניירת שנמצאת אצלכם, זה נקרא כרטיס מעקב. אוקיי? ממש ממש חשוב שזה יהיה צמוד אליכם ולא לשכוח. אני חוזרת למיון יולדות. אתם מגיעים למיון יולדות, הפקידה של המיון תשאל אתכם בעצם למה באתם. משום שהיא עושה גם איזשהו סדרה דפיות. אם היא רואה שאתם מאוד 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 דחופות, אומרת לכם תיכנסו למיון, ואני אעשה בינתיים עם המלווה, אני אכין את הכרטיס. אבל אם באתם למעקב, באתם בגלל סיבה שהופניתם, אז אנחנו פותחים גיליון, ובאמת אתם נכנסות על פי הסדר כניסה, לפי השעת הגעה, בצורה מאוד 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 מסודרת. גם לאחרונה הכנסנו במיון, מעין כמו הודעות SMS, את אמורה להיכנס בעוד שתי נשים שהן לפנייך, כל מיני ידיעות, בעצם כל מיני מידע אינפורמטיבי לגבי התהליך הזה של הטיפול במיון יולדות. המטרה באמת שכמה שפחות תחכו במיון. אז אמורים לעשות בדיקת שתן, לראות אם אין איזשהו חשש לרעלת הריון, תמדוד לחץ דם, חום ודופק, גם לראות אם אין איזשהו סיכוי לרעלת הריון. תחבר אתכם למוניטור. במוניטור אנחנו נראה, עוד מעט אנחנו נתקדם ונראה לכם מה זה מוניטור. במוניטור נראה צירים, נראה באמת הדופק העוברי, אם העובר מרגיש טוב. היא תעשה בדיקה וגינלית אם צריך, אם לא, הרופאה, אתם נכנסות אחר כך לבדיקה אצל הרופאה, היא כבר תעשה את הבדיקה הווגינלית, וכמובן אולטרסאונד יעשה אצל הרופאה להערכה. ואחר כך בעצם מה שקורה, שניונת, אנחנו בעצם עושים איזושהי הערכה. האם אתם באתם עם תחילת לידה למשל? יש פתיחה של 2 סנטימטר, 80% מחוק, אנחנו עוד מעט נלמד את המחיקה, פתיחה, גובה ראש של הילד, ואז תבינו אם אתם בלידה או לא בלידה. אבל 2 סנטימטר זה התחלה של ההתחלה של ההתחלה של הלידה, בייחוד בלידה ראשונה. ולא תמיד זה אומר שאת נכנסת ללידה גם אם יש את 2 סנטימטר. אבל אם יש 2 סנטימטר, אנחנו רואים שאת מאוד מאוד כאובה. ואנחנו לוקחים בחשבון שאם אנחנו נשלח אותך הביתה, כי 2 סנטימטר להכניס, זה אומר שאת שעות רבות תהיי בחדר לידה, ואנחנו לא רוצים שתשכבי כל כך הרבה זמן, או תהיי בחדר לידה כל כך הרבה זמן. זה אחר כך גורם לחוויה להיות מאוד מאוד קשה, מאוד מתישה, מאוד מדחדכת. אז אנחנו אומרים, אוקיי, אם את 2 סנטימטר, ובעצם אנחנו יודעים שאם אני אשלח אותך הביתה, בעוד כמה שעות יכול להיות מאוד שתחזרי בחזרה. אז אנחנו אומרים לך, תקשיבי, את אומנם רק בהתחלה של הלידה, הדרך מאוד ארוכה, אבל מאוד יכול להיות שאולי תעדיפי לעלות למחלקת אם עובר, שפעם זה היה נקרא סיכוני הריון. יעשו לך מוניטור שם לסירוגים, תשתמשי באמצעי מניעת כאב, במשככי כאבים טבעיים, כמו תנועתיות, כמו מקלחת, כמו עיסוי בגב תחתון, כמו טנס, כל מיני דברים כאלה, ובואו נראה איך אנחנו מתקדמים. אם תתקדמי, תרדי לחדר לידה. אם פתאום הצירים יירגעו, ואנחנו רואים שזה נעצר, תשתחררי הביתה, אוקיי? בכל אופן זה כאילו, מחלקת אם עובר זה איזשהו ביניים, מקום ביניים. לא לשלוח אותך הביתה, אבל גם לא להוריד אותך ישר לחדר לידה. זו אפשרות אחת, אוקיי? אפשרות שנייה, שאת לא בלידה, ואת הולכת הביתה, אומרים לך, תגיעי בשבוע 40 לביקורת, או אם יתחיל פתאום צירים או דימום או ירידת מים. אפשרות שלישית באמת זה לעבור ישירות לחדר לידה, אוקיי? ואז באמת מתחילים בתהליך של הלידה. איך אנחנו יכולים לדעת שבאמת אנחנו מתחילים להתקרב לתהליך של לידה? אם זה בדיוק
זה הזמן לגשת למיון, או להישאר בבית. אז א', אם יש צירים, שאני עוד מעט אדבר על הצירים באמת, איזה צירים באמת, באמת, צירים שעושים עבודה טובה על הצוואר, וזה הזמן להגיע למיון, וירידת מים, ואנחנו נמד גם לזהות את זה, אם יש לכם גם ספק לירידת מים, להגיע למיון, להיבדק. אבל איך באמת הגוף מרגיש, ואיך אנחנו באמת יודעים שאנחנו ממש נכנסות ללידה? אז א', הגוף מתחיל להכין את עצמו ללידה. דבר ראשון, פתאום מערכת העיכול מתחילה לעבוד יותר. פתאום מתחילים להיות שלשולים, פתאום מתחילים להיות הקאות. הגוף מתחיל לנקות את עצמו לקראת הלידה. כמו שאנחנו מציעות לפני לידה חוקן, הגוף מתחיל לנקות את עצמו באופן ספונטני וטבעי. בחילות והקאות, צירים מדומים, מתחילים איזשהם צירים. עכשיו, אם אתם לידה ראשונה, אתם לא יודעים, אתם מכירים את השואו, שמעתם? יש מישהו שזה בעצם, כמו שזה נשמע שואו, זה סימן מבשר לידה. הפקק הרירי הוא איזשהו פקק שסוגר, למשל, בקבוק יין. אוקיי? אז זאת דבר, יש את הפקק הזה בצוואר. לקראת הכנת הגוף לתהליך של הלידה, הגוף פתאום מתחיל להוציא את השור הזה, פולט אותו החוצה. זה יכול לצאת בפעם אחת, זה יכול לצאת בחלקים, למשל 4-5 פעמים באותו יום, או אפילו למחרת היום. הסימן הזה אומר שאת הולכת ללדת, יכול להיות היום, אבל יכול להיות גם שזה יהיה בעוד 4-5 ימים. אבל איפשהו זה יהיה בתקופה הקרובה. כי הגוף מתחיל לרקח את הצוואר, ואז לכן השור הזה יוצא. כאשר השור הזה יוצא, הוא נראה אגב כמו ג'לי, חום הדמדם כזה, לא כמו דם טרי בכלל, בכלל לא, לא כמו מחזור. הוא נראה כמו דם ישן, דם חום, ג'לי כזה, הוא כמו צמיגי כזה, ככה זה נראה שור. אם אתם רואים שהשור הזה, מזהים שזה השור, אין צורך שתגיעו למיון, להיבדק. אין צורך, אלא אם כן יש לכם דימום טרי מאוד, כמו מחזור, מיד להגיע להיבדק. אבל כאשר יש את השור הזה, אין צורך להגיע להיבדק. שימו לב לתנועות עובר, כמו ששמים לב רגיל, אבל אין צורך להגיע למיון. אוקיי? תכף נדבר, אני אצייר אותך הווליום. אוקיי. בסדר. שנייה. אוקיי. אחת הבדיקות שאנחנו עושים, אוקיי. חנה שואלת, חנה זועבי שואלת, כמה זמן בממוצע זה יוצא לפני הלידה בפועל? אין לזה זמן. יכול להיות שזה יצא באותו יום של הלידה, יכול להיות שזה יצא בעצם בתהליך של הלידה. פתאום הלידה מתחילה עם ירידת מים, ובכלל השור הזה לא יצא. אלא אני כמילדת אראה את זה בתהליך של הלידה. אוקיי? יכול להיות שזה יצא 4 ימים לפני. אין לזה משהו ככה סגור או מתוכנן או משהו שצריך לצפות לו. זה יכול להיות, אבל אני לא יכולה להגיד לך מתי זה יכול לצאת, אם בכלל, שוב, אם בכלל, אוקיי? אוקיי, שימו לוח פעור ל-4 סנטימטרים, 4-5 סנטימטרים, זה צוואר סגור. כאשר אתם מגיעות, רגע, אני תכף עונה, בסדר? כאשר אתם מגיעות למיון יולדות, מכל מיני סיבות, ירידת מים, דימום, ביקורת,
נשלחתם לאיזשהו מרידת מים, כל מיני דברים כאלה. אנחנו עושים בדיקה וגינלית. הבדיקה הווגינלית זו אחת הבדיקות שעושים. הבדיקה נותנת לנו המון המון מידע לגבי פתיחת הצוואר, מחיקת הצוואר, גובה הראש של התינוק, ובעצם האם הוא מצג ראש, או עכוז, או רוחבי, או יד, או מה שיש שם. זה נותן לנו המון המון מידע. כאשר אתם לא בלידה, חם, מחיקה וכולי וכולי. אז מה שאתם אומרים לרופאה או למיילדת, רק רגע, רק שנייה, קחו נשימה עמוקה, קחו כמה נשימות עמוקות, תאגרפו את הידיים בצורה כזאת, אוקיי? תאגרפו את הידיים, ואז כאשר אתם מאגרפות את הידיים, תניחו אותם מתחת לעכוז. כאשר אתם מניחות אותם מתחת לעכוז, בעצם מה שזה עושה, זה עושה את הצוואר משפחי כזה, ואז אז בעצם הבדיקה פחות מכאיבה, ואז אפשר ממש לבדוק בנינוחות והיא פחות יכאב. אז באמת לא להתבייש, להגיד רק רגע, לקחת כמה נשימות, להרפות את הגוף, להגרף את כפות הידיים, להניח אותם מתחת לכוז, ולהגיד עכשיו אפשר לבדוק. בסדר? עכשיו, ככל אם נכנסתם ללידה, ככל שהלידה מתקדמת, הפתיחה מתקדמת, הצוואר הופך להיות, מאחורי הופך להיות קדמי. ואז המיילדת כל פעם שהיא באה לבדוק, כבר הבדיקה קלה יותר. ולכן הבדיקה פחות מכאיבה, כאשר הפתיחה מתקדמת. אוקיי? בסדר? אז מה שאנחנו בודקים בעצם, בבדיקה הווגינלית הזאת, אנחנו בודקים את הצוואר, האם הוא אחורי או קדמי, זה נותן לנו משמעות האם את בלידה או לא בלידה. האם הצוואר מוצק? אם אני בודקת בדיקה וגינלית ואני מרגישה את הצוואר רך כמו חימה, אני יכולה לעשות איתו מה שאני רוצה? זה אומר שאתם נכנסות ללידה. זה אומר שמהמוח שלכם מופרשים הורמונים לרחם ולצוואר הרחם. אם אני בודקת ואני מרגישה את הצוואר נוקשה כמו קיר, לא יכולה לעשות איתו כלום, זה אומר שאתם לא בלידה. אוקיי? זה עוד פרמטר. דבר נוסף שנותן לנו המון מידע, זה הפתיחה של צוואר הרחם. איך אני יודעת מה הפתיחה של צוואר הרחם? איך בודקים את זה? אז אנחנו בודקים את הפתיחה בסנטימטרים. מ-0 סנטימטר עד 10 סנטימטרים. אוקיי? 10 סנטימטרים זה פתיחה גמורה. בסדר? כמובן שאם אתם ברובכן פה, או כולן לפני לידה ראשונה, אז בדרך כלל, כאשר הם צעירים ומגיעים למיון, בדרך כלל הפתיחה היא 2-3 סנטימטרים, בדרך כלל 60-70-80%. אוקיי? אחר כך כבר אתם תתקדמו אצלנו בחדר לידה. מחיקת הצוואר אנחנו בודקים מ-0% עד 100%. אז פתיחה אמרנו סנטימטרים, הצוואר נפתח ככה. אתם רואים את הצוואר פה? שימו לב, הצוואר פה? אתם רואים? הצוואר כשהוא מתחיל, הוא בלידה, הוא מתחיל להיפתח מהפה הפנימי והפה החיצוני. הוא מתחיל להיפתח כמו פרח, בצורה כזאת, עד שהוא מגיע ל-10 סנטימטרים, זאת אומרת הוא נעלם עם קירות הרחם. בסדר? מחיקת הצוואר בעצם, אם הצוואר עומד ככה, אוקיי? אז הצוואר לאט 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 מתקצר עד שהוא מגיע, שנייה, רוצה להראות לכם, עד שהוא דק כמו נייר. אתם רואים? עד שהוא דק כמו נייר, כמו החלק הזה. זה 100%. בסדר? אז מה שאנחנו צריכים כדי ללדת זה פתיחה מלאה, 10 סנטימטרים, מחיקה מלאה, 100%, צוואר רך וצוואר מרכזי. דבר נוסף שאנחנו בודקים, אנחנו בודקים את גובה הראש של התינוק, משום שזה נותן לנו
מידע, האם הלידה מתקדמת כמו שצריך, כי אני צריכה שהפתיחה תגדל, המחיקה תגדל, אבל אני צריכה שהראש ירד, אוקיי? במקביל לעלייה של הפתיחה, אני צריכה שהראש ירד. מתישהו יש איזשהו מפגש ביניהם, שמראה לי שהלידה מתקדמת בסדר. אנחנו נגיע אחר כך לאיזשהו שקף, ואני אראה לכם למה אני מתכוונת. בסדר? עכשיו שואל A, כמה זה נדיר שאף פעם לא מגיעים לפתיחה וקיצור צוואר תנאים ללידה רגילה? נדיר, נדיר. אין עוד אף פעם, כאילו... לא היה אפילו תינוק לידת מים, ולמשל יש ירידות בדופק, ואנחנו רוצים לקדם אתכם ללידה, ואתם לא מתקדמים בצורה מספקת, כי הגוף שלכם לא בלידה. אז הולכים באמת בסוף אולי לניתוח קיסרי, כי לא התקדמתם. אבל זה לא כי לא היו תנאים, לא היה, בסוף הגוף לא הגיע לפתיחה מלאה וכצוואר מקוצר. זה לא בגלל זה. פשוט היה מצב של ירידת מים ממושכת, שהגוף עדיין לא היה בשל ללידה, לא היו עדיין צירים, והתחילו ירידות בדופק, ולקחנו לניתוח. לכן לוקחים ניתוח, אבל בדרך כלל, אנחנו כן מגיעים לפתיחה ומחיקה. עכשיו, כמובן, שאם מגיעים להיריון עודף לשבוע 42, אז אנחנו מתחילים לקבל לזירוז לידה לפני כן, אבל אני אדבר על זה כשנגיע לזירוז לידה. אוקיי? הכוונה שאין ברב הולכים לקיסרי בגלל גיל, זה משהו אחר. בגלל גיל זה הריון מאוד מאוד יקר, ואם יש את כל הפרמטרים באמת שמראים שזה הכיוון ורצון היולדת, אז הולכים לתוך קיסרי, אוקיי? יש פה גם את העניין בגלל גיל רצון היולדת, אם אנחנו למשל בנות 40 ומשהו, אוקיי? אז אני ממשיכה. זה ברור לכם? מה שההסברים הם ברורים לכם? כן? אני רוצה... תגידו לי אם זה ברור? אוקיי. אז ככה. אנחנו... לגבי ירידת מים. אם אתם מגיעות למשל עם ירידת מים, עדיין לא התחילו צירים, אבל יש ירידת מים ברורה. איך אנחנו בעצם קודם כל מבדילים מה זה ירידת מים לבין למשל לחץ על השפוכית שתן ויש לחץ יציאה של בריחת שתן? איך אנחנו מבדילים בין שניהם? אוקיי, כי הרבה מאוד פעמים יולדות לפני לידה ראשונה מוצאת את עצמם מוחות למיון הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, כי הן חושדות שיש ירידת מים, אוקיי? אז, ובסוף זה לא ירידת מים, באמת בסוף זה לא ירידת מים, אז כדי לחסוך את הללכת לחזור, ללכת לחזור, אז אנחנו, אני נותנת לכם כמה טיפים. קודם כל מים, מירידת מים. אם יש באמת ירידת מים, המים הם צלולים כמו מי ברז, לגמרי. שתן, גם אם תשתו למשל 2 ליטר מים ביום, עדיין לשתן יהיה צבע צהבהב בהיר מאוד, שהוא מאוד אופייני לשתן. דבר נוסף שאפשר לדעת, להבדיל בין ירידת מים לשתן, זה הריח. אוקיי? לשתן יש ריח מאוד אופייני לשתן, למים יש ריח של, כמו שיש לזרע של גבר. למה? משום שבמים וגם בזרע יש חומר שנקרא פרוסטגלנדין. גלנדינים. החומר הזה, הפרוסטגלנדינים האלה, יש לו ריח מאוד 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 אופייני. אז אם אתם מריחים ריח כזה, זה ירידת מים. בכל מקרה, אם מישהי מאוד מאוד רוצה לדעת את זה בצורה הרבה יותר בטוחה, אם לגשת למיון, אם זה ירידת מים, לא ירידת מים, אפשר לגשת לבית מרקחת. יש פד שנקרא All Sense. שנייה, רגע. שניונת. תודה רבה, רבקה.
יש פט שנקרא אולסן, זה תחתונית רגילה לגמרי, שיש בתוכה נייר לקמוס צהוב כזה. אתם הולכות איתו בערך רבע שעה עם התחתונית, ואז הם שמות אותו באוויר. הוא נצבע בכחול. אם הוא נשאר אחרי רבע שעה 20 דקות כחול, זה אומר שיש ירידת מים. אם הוא חוזר להיות צהוב והכחול נעלם, זה אומר שזה שתן. אז מי שרוצה לקנות, זה נקרפט שנקרא אולסנס, אוקיי? גם לנו יש מטושים כאלה שמובדים על אותו עיקרון, אנחנו מכניסים את המטוש לנרתיק, ואם זה נצבע בכחול, זה אומר שזה ירידת מים, אוקיי? עכשיו, אם את באמת מאבחנים שיש ירידת מים, אבל אתם לא בלידה, מאוד יכול להיות שאתם לא תהיו בלידה. זאת אומרת, הצירים יתחילו אולי רק אחרי 10 שעות, לא באותו רגע, מאשפזים אתכם בכל מקרה עם מזהים שיש ירידת מים. מוניטור, אולטרסאונד, בדיקה וגינלית, רואים שהכל תקין. אומרים לכם, אתם עולות למחלקת אם ובר. אבל אנחנו מציעים לכם, הרופאים קרוב לוודאי יציעו לכם להשתמש בסוג של זרוז. לידה. הם יגידו לכם, יש כבר ירידת מים, סק מי השפיר פתוח, מאוד יכול להיות שיהיה זיהום, אנחנו לא רוצים שיהיה זיהום. אפשר להתחיל באיזשהו זרוז לידה במחלקת אם ובר, וכאשר תתקדמו ללידה, אתם תעברו לחדר לידה. אוקיי? זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, וזה בדרך כלל מי שרוצה ללכת לכיוון לידה טבעית, באמת לא להשתמש בזרוז, לא להשתמש בכל מיני דברים כאלה, אפשר להגיד, אם המוניטור תקין, האולטרסאונד תקין, ואתם לא בלידה, לעלות למחלקת אם ובר, לעשות לסירוגין מוניטור, לחכות לאט לאט שהפרוסטגלנדינים בתוך המים יבשילו את הצוואר, ואז יתחילו להתפתח לאט לאט צירים, אבל יכול להיות שזה לא יהיה, יכול להיות שזה יהיה אולי בעוד 12-24 שעות, אוקיי? מאוד יכול להיות. אבל יכול להיות שהם יתחילו תוך שעה, שעתיים. אין לזה הגדרה של זמן. יכול להיות שהם יתחילו תוך שעה, שעתיים הצעירים, ואז באמת ירדו לחדר לידה כאשר הם יתחילו. הכל נתון לשיקול דעתכם. בסדר? בכל מקרה, אם מתחילה ירידת מים, אנחנו סופרים 18 שעות מהרגע שהמים התחילו לרדת, ואחרי 18 שעות, כרוטינה לכולם, אנחנו מתחילות לתת אנטיביוטיקה דרך הווריד, דרך הווריד של האימא, כשהיא מקבלת נוזלים, אם היא עדיין לא ילדה, אוקיי? מתחילים לתת אנטיביוטיקה כל 4 שעות דרך הווריד, משום שהאנטיביוטיקה הזאת היא עוברת לתינוק ושומרת עליו, מגנה עליו מפני כל החיידקים. בסדר? בכל מקרה, לכולם. עכשיו, מתי אין כל כך דיון כזה? זאת אומרת, הגעתם למיון יולדות עם ירידת מים, וגם אם ממש ממש רציתם לידה טבעית למשל, מתי אומרים לכם, חבר'ה, יש פה ירידת מים, אבל אנחנו פה לא מדברים, אנחנו אומרים לכם שמאוד מאוד מאוד חשוב להתחיל זרוז לידה עכשיו. אבל מה זה זרוז לידה עכשיו? יש כמה רמות של זרוזים. יש כמה זרוזים הדרגתיים מבחינת העוצמה שלהם והכאבים שלהם. אתם עוברות ישר לחדר לידה, לא לאם ובר, לחדר לידה, לזרוז לידה, שהוא הכי עוצמתי מבחינת הזרוזי לידה. מתי זה קורה? כאשר מגיעים עם ירידת מים מיקרוניאליים. מכירים? מישהו שמע על מים מיקרוניאליים? תכתבו אם אתם שומעים או לא. שמעתם? אוקיי, יפה, יפה. צואה של עובר, נכון, נכון. שימו לב פה, המים הם נקיים לגמרי. פה המים צבועים בירוק. המים צבועים בירוק משום שהתינוק המאמם שלנו, וסליחה למי שיש תינוקת או תינוקות, סליחה שאני מדברת כשאתם אנחנו לא יכולים להחליף. סליחה, אני שומעת אתכם. בידים אפשר, בידים זה אפשרי, זה... מה?
אפשר להיות על מיוט? אפשר להיות על מיוט בבקשה? סילבי? כן. אני שמה את כולם על מיוט, אז אתה תצטרכי גם להוציא את עצמך ממיוט, בסדר? אוקיי. אז חכי שנייה, אני שמה על מיוט, ואז תוציא את עצמך. אני אבדה שאת מצליחה, רגע. סילבי, את שומעת אותי עכשיו? תוציא את עצמך ממיוט כמו שעשית קודם, יופי. עכשיו הם כולם על מיוט, הם יוכלו רק לכתוב. אוקיי, בסדר גמור. תודה. ככה. אוקיי. שימו לב, המים המיקוניאלים האלה צבועים בירוק, כי התינוק עשה את הצואה הראשונה שלו, שנקראת מקוניום. התינוק עשה מסיבה מסוימת, אין לנו עדיין הסבר למה התינוק החליט לעשות פתאום דווקא הוא, ודווקא בנקודת זמן מסוימת, הוא החליט לעשות את המקוניום. הסברה שלנו אומרת שהתינוק הזה בשל כבר, והוא מרגיש שהוא צריך לצאת החוצה, אוקיי? הוא עשה את הצואה הראשונה שלו, המים נצבעים בירוק, שימו לב, בירוק בקבוק הזה. ואז הירידת מים שמתרחשת, בעצם אנחנו רואים שהמים הם לא נקיים, הם לא צלולים כמו מי ברז, אלא הם צבועים בירוק. כאשר אנחנו מזהים שיש מים מיקוניאליים, אנחנו באמת מקבלים לזרוז בחדר לידה עם פיטוצין, ולא מעלים למחלקת אם עובר. וגם אם את מאוד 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 רצית לידה טבעית, בלי זרוזים, עם מקלחות, עם תנועתיות, אנחנו לא נוכל לעשות את זה, משום שאנחנו, כאשר אנחנו מתחברים לפיטוצין, לזרוז לידה פיטוצין, צריך להתחבר למוניטור, לראות שהעובר מרגיש טוב, ואת מרגישה טוב במהלך הזרוז, ולכן את צריכה להיות מחוברת למיטה. כן אפשר לשבת על כדור סמוך למיטה, כן אפשר לקום מהמיטה יחד עם המוניטור או מוניטור אלחוטי ולעשות תנועתיות, אבל לחלוטין תצטרכי להיות מחוברת למוניטור. בסדר? זה ההבדל בין לידה טבעית עם מה שאני אומרת, עם המים, עם הזרוז לידה בשל מים מיקוניאליים. יפעת שואלת אם המים מסכנים את התינוק. לא, בדרך כלל המים לא מסכנים את התינוק, הוא יכול להיות איתם, בדרך כלל גם אתם מגיעות, ועושים מוניטור, המוניטור פרפקט, מצוין, מראה שהעובר מרגיש ממש טוב. אממה, הרבה מאוד זמן של שהייה בתוך המים האלה, כי התינוק בעצם נושם ושואף את המים האלה לתוך הריאות שלו. והרבה מאוד זמן של שאיפה של המים האלה לתוך הריאות, התינוק עשוי לעשות דלקת ריאות מאוד מאוד קשה, עד כדי כך שהוא יצטרך להיות בפגייה, בטיפול נמרץ פגים, במצב קשה, והיו תינוקות שלא שרדו את זה. לכן אנחנו מראש מעבירים, גם אם אתם לא בלידה, ואנחנו מזהים שיש ירידת מים מיקוניאליים, מראש אנחנו מעבירים, נעים אתכם לחדר לידה, לזירוז לידה, כבר שנייה אמת. קודם כל, תדעו לכם דבר אחד. הגוף מאוד חכם. כאשר הוא מזהה שעומד לקרות משהו לכם או לתינוק, הוא מתחיל לשלוח סימנים כדי שתזהו שמשהו לא בסדר ותלכו להיבדק. ירידה בתנועות עובר. פתאום אתם מרגישים שאתם לא מרגישים את התינוק כמו שהרגשתם עד עכשיו. אתם מרגישות משהו שונה, פתאום מתחילים צירים, אוקיי? הצירים האלה זה איתות של הגוף, אני רוצה להוציא את התינוק הזה מהר, אוקיי? אז יאללה, אנחנו מתחילים להיכנס ללידה. בדרך כלל זה לא קורה בשבועות מוקדמים, זה לא קורה בדרך כלל בשבוע 32, 33, 35, בדרך כלל זה לא קורה, זה קורה בשבועות מאוחרים יותר. יותר קרוב למשל לשבוע 41-42, כשהגוף כבר בשל, התינוק כבר בשל וצריך להוציא את התינוק. אוקיי? אז בדרך כלל זה בשבועות האלה.
אבל הגוף מאותת שצריך לצאת החוצה. כי אם יש מים מיקוניאליים, והמים לא ירדו, אנחנו באמת לא יכולים לדעת. מה שאנחנו נעשה, אתם מגיעות למיון למשל בתלונה שאתם לא מרגישות תנועות עובר, או צירים. מחברים אתכם למוניטור, ואנחנו רואים שהמוניטור לא משהו בכלל. המוניטור פתאום מראה שהתינוק אולי מתחיל להיכנס לסבל עוברי. בסדר, המוניטור מתחיל להותד לנו שמשהו לא בסדר. מקבלים אתכם להשפוז, למוניטור אורך, ומתחילים לעקוב ולראות מה אנחנו עושים. אוקיי? שאלה של A, האם קריטי להגיע לקיסרי בגלל גיל ריבוי קל של מי שפיר, גם אם היולדת לא רוצה, ראש גבוה, עם פתיחה, עם לידה שבוע, וואו, זו שאלה אישית, זו שאלה שלרוב לא קורית ולא מתרחשת, תישארי איתי עם השאלה הזאת, תשאלי אותי בסוף, אני אדבר איתך על זה, בסדר? כי זו שאלה שממש קשה לתת את התשובה עליה, והיא נדירה, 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 בסדר? אוקיי, אני לא מתעלמת מהשאלה, תזכרי. אוקיי? טוב, אנחנו ממשיכים. שימו לב. אוי, שיט. אוקיי. שימו לב. שניונת. חוזרת. אוקיי. קדימה. זהו, עכשיו הגענו למוניטור העוברי, שבעצם הוא... הוא זה שנותן לנו את המידע, האם בעצם התינוק סובל, לא סובל, האם יש לכם צירים, אין לכם צירים, אתם בלידה, לא בלידה. אז זה המוניטור, אתם רואים? אנחנו מחברים אתכם עם שני מתמרים כאלה, שאחד בודק את הדופק העוברי, אחד בודק את הפעילות הרחמית. זה מסורטט על גבי דף, שפה זה הצירים, ופה זה הדופק העוברי. פה זה הפעילות הרחמית. זה משודר ישירות אלינו לתחנת מילדות. אנחנו רואים את המוניטור גם אם אני לא נמצאת איתכם בחדר, אוקיי? או ממש צמוד אליכם למוניטור. אם משהו לא תקין או חריג, המוניטור מצפצף, נו, שולח חזקה, גם אצלנו וגם אצלכם. בסדר? אז זה המוניטור, ואתם תכירו אותו ותשתמשו בו הרבה מאוד בתהליך של הלידה. בגדול, לא חייבים להיות מחוברים הרבה מאוד זמן, שעות ארוכות מאוד בחדר לידה, עם המוניטור תקין אפשר לסירוגין, לעשות מקלחת, תנועתיות, ללכת להסתובב ולהתחבר למוניטור כעבור שעה וחצי, לעשות קטע של 20 דקות, רואים שהכל תקין ושוב מתנתקים מהמוניטור, אוקיי? רגע... אוקיי, שניונת, בסדר. עכשיו, מה אני רואה במוניטור? שימו לב מה אני רואה במוניטור. זה הדופק העוברי. אתם רואות את הדופק העוברי? פה הדופק העוברי מצוין, מדהים, מדהים, מדהים. יש פה וריאביליות, הקפיצות האלה. מראות שהתינוק מאוד ערני, אקסלרציות, עצות זה נקרא. אנחנו מתים על כאלה דברים שנראים במוניטור. המוניטור פה נראה נפלא. הילד מרגיש ממש מצוין. זה הקו של הצירים, שימו לב, זה ציר, זה ציר, זה ציר. הם צירים גבוהים, אבל עדיין לא מספיק גבוהים, הם צירים דחופים, אבל לא דחופים מספיק, אבל הם צירים הם בכלל. אוקיי? צירים שעושים עבודה טובה על הצוואר, אלו הם צירים, שמגיעים כל 3-5 דקות, שאורך כל ציר בין הוא דקה, דקה וחצי, משך הציר, וכל זה בצורה מסודרת למשך שעה, שעה וחצי. אוקיי? אוקיי. טוב, אתם תקשיבו. יש פה קטע של... יש פה שקף שמדבר על זירוזי לידה, זה שקף יחסית די ארוך, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה הפסקה של 10 דקות, ואנחנו נחזור לשם, תהיו יותר נינוחות, באמת אם יש מישהי רוצה לשתות, רוצה להתפנות לנוחיות,
ואנחנו נחזור לשקף הזה, ואנחנו נתחיל איתו, כי הוא ממש שקף ממש ממש חשוב. אז השעה כעת 8:10, 8:10 בדיוק, אנחנו חוזרים לפה בחזרה. בסדר? אתם יכולים לשאול בינתיים שאלות עם מי שהיא רוצה. את השאלה הזו, אני אענה עליה בסוף, אוקיי? בסדר? אתם איתי? חבר'ה, אתם שומעים אותי? תגיבו לי שאני יודע, אני לא רואה אתכם, אז אני רוצה לראות. תגיבו לי? אוקיי. אז יוצאים להפסקה? יופי. יופי. פתימה, את מבינה עברית? את כותבת יס, את מבינה עברית? את רוצה שנסביר אחר כך באנגלית קצת, פתימה? אוקיי. בסדר. אז הפסקה? תודה רבה. כן, יש הקלטה. תודה רבה. 8:10, אנחנו חוזרים. בסדר? זה הסוף שלך. תודה.
היי לכולם, חזרנו? שלום לכולם, אני מתקרבת עוד טיפ-טיפה, אני כמעט כבר עם אף בתוך המצלמה. אתם רואים אותי עכשיו יותר טוב? כן? שואלים איפה אפשר לצפות בהקלטה? אני חושבת שבסוף הקורס ישלחו, תשאלו, ומי שאחראי לטכנולוגיה, אז... אנחנו שולחות סילבי הקלטה לכל הנרשמות. יופי, הנה. אז רגע, אני רוצה לענות על השאלות. אני לא מצליחה לראות רגע שנייה, אני אקטין רגע. בוא נראה אם יש, אוקיי. מייסה, אני, את השאלה הזאת, תזכרי, אני אענה לך בסוף, בסוף הקורס, בסדר? בוא נראה. שאלה לגבי, נויה, את יכולה לשאול שאלה לגבי הצירים. אוקיי, נויה שואלת, להבנתי צריך להגיע למיון בצירים סדירים, העניין הוא כזה, איך בכלל מתחילים צירים ישר רגיש? אוקיי, אוקיי. איך בכלל הצירים מרגישים? האם אותם צירים שמתחילים עד שהופכים להיות סדירים הם נסבלים? כי הרי מבקשים מאיתנו לא לגשת ישר מהמיון, עד איזה פתיחה בדרך כלל? עד איזו פתיחה זה בדרך כלל? שאלתי כמה שאלה אחת, אוקיי, שאלה, נויה, שאלה מצוינת. אני לא מצפה, בחיים אני לא מצפה שיולדת לפני לידה ראשונה, האמת גם שנייה ושלישית, אוקיי? תשב בבית ותחכה עד שיהיו צירים, שיגיעו כל 3-5 דקות. זה מאוד מאוד תחוף, זה מאוד מאוד סדיר, וזה מאוד מאוד כואב, וזה נורא מפחיד, בייחוד בלידה ראשונה. זה מאוד מפחיד להישאר בבית, לא יודעים כמה פתיחה, אולי אני הגעתי לפתיחה גדולה יותר, אולי משהו קורה, זה נורא מפחיד. אני לא מצפה בחיים שתגיעו באמת עם צירים כל 3 דקות. המידע הזה שאני נותנת לכם שצירים טובים שעושים עבודה טובה לצוואר הם צירים שמגיעים כל 3-5 דקות והם נמשכים דקה, דקה וחצי וכל זה בצורה מסודרת בשעה הם צירים שמתאימים לשלב האקטיבי של הלידה לא לשלב הלטנטי אני אדבר על זה ממש עוד כמה דקות לכן הסיכוי שאתם תגיעו ותהיו בבית עד שהצירים יהיו כל 3 דקות, זה לא יהיה, זה לא יהיה בחיים. אתם תרגישו, וזה מתאים באמת להסבר על השלב הלטנטי ועל השלב האקטיבי. לכן אני טיפה מחכה עם זה, בסדר? ואני אענה על כל זה בצורה ברורה, טיפה יותר מאוחר. בסדר, נויה? אוקיי. בואו נראה, בסדר, טוב, אז דרכים לזרוז לידה, דרכים לזרוז לידה, בעצם יש כמה דרכים לזרוז לידה, ודרכים לזרוז לידה בעצם הם טבעיים, יש את הזרוזי לידה הטבעיים, ויש את הזרוזי לידה שאנחנו מסייעים בהם, אני חושבת שהכי כדאי באמת להתחיל בראש ובראשונה, להתחיל עם זרוזי לידה טבעיים, שבעצם מה שהם עושים, גם אם הם לא מכניסים ממש ללידה, משהו הם עושים, הם גורמים לריכוך הגוף, הצוואר והרחם, הם גורמים להכנה של הרחם והצוואר, כדי שאם תגיעו לזרוז לידה כלשהו, הזרוז לידה ישפיע יותר טוב, והגוף יגיב יותר טוב ויותר מהר, ולא תצטרכו לחכות 3-4 ימים עד שזרוז לידה כלשהו יעבוד. לכן גם בחדר לידה, לפעמים אפילו גם עם הזרוז, אני אומרת להם, קחו שמן, אני נותנת להם שמן, תתחילי לעשות למשל עיסוי פטמות.
עיסוי פטמות גורם ליצירת צירים בדיוק בדיוק, כמו הוא גורם ליצירת צירים, ליצירת פיתוצים טבעי אצלכם במוח שמופרש לרחם וצוואר הרחם, בדיוק כמו צירים רגילים. איך עלו על זה? אחרי לידה, כאשר אישה מניקה, מופרשים שני הורמונים, הורמונים שאחד מהם, הורמון הפרולקטין שגורם ליצירת החלב, והורמון האוקסיטוצין שגורם להתכווצות הרחם. יולדות אחרי לידה, כאשר הן מניקות, הן מרגישות שהרחם מתכווץ. לכן אנחנו משתמשים בזה בלידה עצמה. אז אפשר גם לפני הלידה, אם מגיעים למשל לשבוע 40, 41, ולא רוצים להגיע לזירוזי לידה רגילים, אז מציעים לעשות את העיסוי פטמות למשל, אבל צריך לעשות את זה במידה ובמינון, ולא בצורה אינטנסיבית, כי אנחנו צריכים, אנחנו צריכים לראות שהרחם לא מגיב בהיפר אינטנסיביות, אוקיי? שהרחם לא מגיב בהרבה מאוד צירים. אלא אנחנו צריכים לראות שהרחם יגיב בעדינות, לאט לאט, כדי שלא ליצור לחץ על העובר. בסדר? צריך לעשות קצת ולעשות הפסקה. לעשות 15 דקות ולעשות הפסקה בצורה נינוחה ועדינה. עם שמן, בצורה עדינה, לא בצורה אגרסיבית, כדי לא לפצוע את הפטמות, כי אם אתם רוצות להניק אחר כך, אנחנו ממש צריכים את הפטמות בריאות ושלמות. אוקיי? אז זה למשל עיסוי פטמות. יחסי מין. כמו שאמרתי, בזרע יש פרוסטגלנדינים, כמו בירידת מים, שגורם לזירוז לידה. אז קיום יחסי מין יכול לסייע לזירוז לידה. הרבה פעמים בחדר לידה, כאשר אנחנו רוצים לזרז לידה, אני פוקעת את המים. פקיעת המים גורמת ליצירת הפרוסטגלנדינים, להפרשת פרוסטגלנדינים על הצוואר, וגורמת ממש לצירים הרבה יותר דחופים. בסדר? זה עובד על אותו עיקרון. זה פקיעת מי שפיר. בלון. אתם שמעתם על הזירוזי לידה האלה? בלון, פרוסטגלנדינים, טבליות. שמעתם עליהם? לא? אוקיי. אז בלון זה איזשהו קטטר, סליחה, אמור להיות לי פה, ויש לי. הנה, אתם רואים? זה בלון. שימו לב פה, יש לו שתי קצוות. בבדיקה, כמו שרופא נשים בודק, מכניסים את הבלון עד לפה בערך. מכניסים את הקטע הזה. ואז מתחילים, זה נמצא בחוץ, מתחילים להזריק לכל קצה בין 80 ל-100 סיסי מים, כך ששני הבלונים האלה, מתנפחים, מתמלאים במים, ואז מה שהם עושים, ככה זה נמצא בצוואר בערך 8, 10, 12 שעות, משהו כזה. אם אחרי 12 שעות הבלון לא נפלט החוצה, זה אומר שהוא לא עשה את העבודה, אנחנו מוציאים ומשתמשים בזירוז לידה אחר. אבל בדרך כלל הבלון עושה עבודה. מה שהוא עושה, הבלון, הוא עושה לחץ מכני על הצוואר. הוא מאלץ את הצוואר להיפתח. וכאשר הוא מאלץ את הצוואר להיפתח, הוא נפלט החוצה. כי הצוואר נפתח, והם מה שיחזיק את הבלון, אז הוא נפלט החוצה. ואם הוא נפלט החוצה, זה אומר שיש לנו פתיחה בערך של 3 סנטימטרים, 70% מחיקה, ואז אחרי שהבלון נפלט, אנחנו מורידים אתכם לחדר לידה, להפעלה עם פיתוצין, לזרוז עם פיתוצין. למה? משום שהפתיחה הזאת, היא 3 סנטימטרים, 70% שהושגה על ידי הבלון, בעצם היא פתיחה מכנית, היא לא פתיחה שנוצרה כתוצאה מצירים. ולכן, בגלל שהיא מכנית ולא נוצרה על ידי צירים, היא יכולה להיסגר בחזרה. וכל העבודה שעשינו הולכת החינם. לכן מורידים אתכם לחדר לידה, לזירוז עם פיתוצין, כדי להתחיל ליצור צירים, כדי שישמרו את הפתיחה שהשגנו על ידי הבלון. בסדר? זה מובן? זה מובן? כן?
רגע, אני שנייה, מה שאלתם, רגע. שנייה. אוקיי, על הבלון, סיוט, נרשמות, שנייה. אוקיי. בלון, יש פה שאלה, בלון עושים רק שיש איזושהי פתיחה ותנאים קצת? לא, ממש לא. נהפוך הוא. אם אנחנו נכניס את הבלון כשיש פתיחה, הוא פשוט יצא החוצה, תוך שעה, ואז לא עשינו עבודה. אוקיי, נהפוך הוא, בלון מכניסים כשאין פתיחה ואין תנאים. פיתוצין, רצוי להתחיל פיתוצין כשיש איזושהי פתיחה באמת, ומינימום תנאים, רצוי, לא תמיד, למשל, יכול להיות שתגיעו עם מים מיקוניאליים, שאין פתיחה, אין תנאים בכלל, צברנו קשה, בכלל לא בלידה, ואנחנו מתחילים פיתוצין. זו גם אחת הדרכים, אין מה לעשות, אבל לא תמיד זה ככה, אוקיי? ונראה, יש עוד שאלה? אוקיי, בסדר. מה זה פיתוצין? תכף אני מסבירה מה זה פיתוצין. אז בלון הסברנו, פרוסטגלנדינים. פרוסטגלנדינים הם בעצם איזשהו טמפון שמוכנס לצוואר עם כמות ממש גדולה של פרוסטגלנדינים, שזה כמו שיש במי השפיר. האמת שהזירוז הזה עובד די מהר, זה היתרון שלו, שהוא מכניס די מהר ללידה. החיסרון שלו, שהוא עובד נורא מהר. זאת אומרת, מיד מתחילים צירים מאוד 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 דחופים. יולדת בלידה ראשונה, למשל, שלא רגילה לצירים. הרי לא סתם הגוף מתחיל את הצירים בצורה איטית, הדרגתית, מתחיל קצת ופתאום נעלם, מתחיל קצת מרוחקים, כי הוא נותן לגוף ולתינוק הזדמנות להתרגל. לכן זה מתחיל בצורה כזאת. הפרוסטגלנדינים הם יחסית מאוד, ככה, מאוד מאוד אקטיביים, והם יכולים להכניס ללידה יחסית די מהר, ולכן היולדת צריכה להיות מוכנה שיהיו לה צירים מאוד מאוד דחופים, ורק אחר כך היא תרד לחדר לידה לקבל למשל, אם היא רוצה, אפידורל. אוקיי? זה פרוסטגלנדינים. היתרון של הפרוסטגלנדינים כשזה מכניס ללידה מהר, ועוד יתרון, שאם זה עושה באמת צירים מאוד דחופים, אז מוציאים את הטמפון כדי שזה יירגע. כדי שהצירים הדחופים טיפה יתמתנו וזה יירגע. אוקיי? פיתוצין. פיתוצין זה, מבחינת הזירוזי לידה, זה החומר הכי עוצמתי. פיתוצין משתמשים רק בחדר לידה ומקבלים את זה דרך הווריד. פיתוצין הוא בדיוק אותו דבר כמו אוקסיטוצין שנמצא אצלכם במוח. והוא זה שמתחיל באמת את הצירים, את ההליך של הלידה. מסיבות מנסים לתת את הזירוז פיתוצין כדי לזרז את הלידה, אבל אנחנו לא מתחילים אותו בצורה מסיבית שמיד מתחילים צירים, ממש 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 לא. אלא מתחילים עם עמוד סופר טיפות, ומתחילים בצורה מאוד איטית והדרגתית, לאט, לאט, לאט. כל פעם אנחנו מעלים ל-12, 24, 36, 48, לאט לאט עד שמגיעים ל-240. לא כולם מגיעים ל-240, יכול להיות שתהיה יולדת שב-48 טיפות אנחנו, היא תיכנס ללידה ואנחנו לא צריכים לעלות יותר. יכול להיות שתגיע יולדת ל-240, שזה המינון המקסימלי, והיא תמשיך לקרוא, ותמשיך לישון, ותמשיך לצפות בטלוויזיה, ולא יזיז לה כלום. אוקיי? כי זה לא, היא לא בלידה בכלל, זה גם יכול להיות. בסדר? אז זה הפיתוצין וזה הזירוז. שאלה, מה זה אומר עם פרוסטגלדינים, ציטוטק ופרופס? פרופס זה פרוסטגלדינים, ציטוטק זה הטבליות. לא משפיעים בכלל, בדרך כלל הם משפיעים, אבל מה זה אומר שאם הם לא משפיעים בכלל, שאת לא בלידה בכלל, בכלל, בכלל. זה מה שזה אומר. כן, זה החומר, חנה, זה החומר שמזריקים, כן. תבליות, תבליות זה הציטוטק. התבליות האלה קטנות, וגם מה שאנחנו עושים, אנחנו מחלקים את התבליה לשמינית כדור.
לשמונה חלקים, וזה חלק זערורי וקטן וקטן וקטן, ואנחנו מכניסים אותו לצוואר הרחם כל שש שעות. מה שזה עושה, לאט, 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 מתחיל להפשיל את הצוואר, ולאט לאט ליצור צירים. הוא עושה בערך ממש כמו שהגוף מתחיל לאט לאט להיכנס ללידה, אז הציטוטק עושה בדיוק אותו דבר. כל אחד בעצם מחליטים על זירוז, ואיזה סוג של זירוז, ולמה עושים זירוז, בהתאם לסיבות. למשל, רעלת הריון וסקרת, או הריון עודף, מתאים למשל לבלון. פרוסטגלנדינים מתאים יותר ללידות חוזרות יותר. אוקיי? תבליות מתאים למשל לירידות מים. פיתוצין מתאים לירידות מים, ופיתוצין מתאים בעצם לכל סוגי הזירוזים. אם כי, כאשר אישה לא בלידה, היא לא תגיב גם לפיתוצין. בסדר? לכן כדאי, אם אומרים לכם, חבר'ה, צריך אולי להתחיל זירוז, אז עדיף להתחיל לעשות זירוזי לידה טבעיים, כמו רפלקסולוגיה, כמו יחסי מין, כמו עיסוי פטמות, קצת להכין את הגוף, ואז אם תקבלו את הזירוז, הוא יגיב הרבה יותר מהר, ואז לא תמשכו את התהליך של הלידה. בסדר? שאלה, איך כל החומרים האלה משפיעים על התינוק? בדרך כלל הם לא אמורים להשפיע על התינוק, בדרך כלל הם אמורים להיות בסדר גמור, אנחנו בשליטה כל הזמן, אנחנו עם מוניטור, אם למשל יש את הפרופס, אז שזה הפרוסטגלנדינים, אז אנחנו מוצאים את הטמפון, אם פתאום רואים שזה משפיע על התינוק, למשל ירידה בדופק או משהו כזה. סליחה. אם פתאום אנחנו רואים שהפיתוצין עושה איזושהי ירידה בדופק, מפסיקים את הפיתוצין או מורידים את המינון, בסדר? ואז בעצם זה תמיד ניתן לשליטה, אוקיי? בלון בדרך כלל לא עושה התות, לא משפיע על העובר בכלל. אוקיי. אז מגיעים לחדר לידה, ואז בעצם מה שאנחנו רואים, כאשר מגיעים לחדר לידה, אנחנו רואים פה את החדר. חדרי הלידה שלנו, באמת, כל אלה נמצאים בחדרי הלידה שלנו. יש את המיטה שיש לה המון המון פונקציות, ואפשר לעלות ולהוריד את החלק הזה, אפשר לעמוד ולהישן על המיטה, להעלות את המיטה לגובה הזה ולעשות סיבובים ותנועתיות ועיסוי בגב תחתון. אפשר לשבת עם הכדור ליד, עם הכיסא ההולנדי. הייתה לי יולדת פעם אחת שנתלטה על המנורה פה וילדה ככה, לחצה ככה. המנורה הייתה יציבה מאוד, לא קרה כלום, אבל פעם אחת הייתה לי יולדת. שימו לב, יש פה את המחשב שאנחנו רואים את המוניטורים, ושם אנחנו באמת מתעדים גם את כל הכתוב, גם הרופאים וגם המילדות, משקל, פינת טיפול בתינוק, טלוויזיה, זה הריסת תינוק, אפשר לעשות חושך בחדר, רצוי לעשות חושך בחדר, זה תמיד שעושים חושך בחדר, תמיד שאנחנו מחשיכים, אני בבת אחת מרגישה איך אני אפילו מדברת כבר בקול שקט יותר, רגוע יותר, לשים מוזיקה שאתם אוהבים, לא משנה מה, מוסיקה קלאסית, מוסיקה קצבית, שירים ישראלים, הקוראן, שירים באנגלית, מה שבא לכם, שירים של ריקודי בטן, מה שבא לכם. מוסיקה משפיעה על התת מודע שלנו, והתת מודע משפיע על הגוף שלנו. התת מודע, המוסיקה מעבירה תדרים דרך התת מודע שלנו לגוף, והיא מרפא אותנו ומרגיעה ומזכירה לנו זיכרונות נעימים. אז תביאו שירים שאתם אוהבים, אפשר בכיף, בכיף, בכיף לעשות ממש, אם יש לכם אפידורל, כן? או גם אם אין לכם אפידורל, אבל אפשר בכיף באמת ללדת בצורה כזאת, וזה יוצר חוויה ממש ממש טובה. אוקיי. אז אתם מגיעים לחדר לידה, אנחנו עושים קבלה, סיעודית ורפואית, שואלים רגישות לתרופות, מכינים סט של רביעיית ידונים,
עם אותו מספר סידורי, עם אותה תעודת זהות ושם, כאשר נותנים אחד, שמים אחד, ידון אחד ליולדת, בעזרת השם כאשר התינוקת או התינוק נולדים, שמים אחד ברגל ואחד ביד, תמיד, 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 שמים את הידונים בנוכחותכם, ובתוך החדר, בחיים לא מוציאים החוצה, ושמים ידונים שלא בנוכחותכם. תמיד כאשר התינוק נולד, מזהים את הידונים, מקריאים את התעודת זהות, היולדת, אני מבקש מהיולדת שתקריא את התעודת זהות שלה, כותבים אם זה זכר או נקבה, רואים אם זה אותו מספר סידורי, שמים אחד ביד ואחד ברגע של התינוק, ואחד למלווה המשמעותי. אוקיי? שאלה, הנה שואלת, האם מיילדת או אחות נשארות איתנו בחדר לכמה טיפים והרגעה, אם נראה שיש זמן, עוד זמן לדע, ממש כן, כן, ממש כן. אתם תשאלו שאלות ואנחנו פה איתכם לענות על כל השאלות לאורך כל הלידה. מיילדת תישאר איתכם. זה לא שהיא נעלמת, היא תישאר אתכם לכמה טיפים והרגעה, להרבה מאוד טיפים והרגעה. תשאלו ואנחנו איתכם, אין שום בעיה. לא, נויה שואלת אם תמיד בצמיד יש את שם האב, לא, יש לצמיד ששמים למלווה המשמעותי, שזה יכול להיות האבא, יכול להיות שזה הבת זוג, יכול להיות שזה האמא, יכול להיות שזה האחות, יכול להיות שזה חברה, יכול להיות שזה ממש איזה... לא רשום השם של אבא, זה רשום השם של היולדת, והתעודת זהות של היולדת והמספר הסידורי של היולדת. לא שם של האבא. הנה שואלת, האם מאפשרים למלווה גם להישאר לזמן מלא בלידה? בוודאי, ברור, בטח, לאורך כל הלידה. אלא אם כן, הוא לא ירגיש טוב, אז עדיף שיצא קצת להתעברר, אבל לכל הלידה. בסדר, אז אנחנו מכינים את הידונים, את הצמידים, מכינים ללידה, מציעים חוקן, זה לא כואב. אנחנו מציעים אבל לעשות, משום שזה מתחיל להכין את הגוף ללידה, זה מזרס את הלידה. זה גם משאיר את המקום נקי. כאשר תגיעו בעזרת השם לעשרה סנטימטרים פתיחה ללידה, המיילדת תגיד לכם, קחו נשימה עמוקה ותלחצי כאילו יש לך יציאה. תלחצי לפי הטבעת, אוקיי? זה הלחץ הנכון. עכשיו, מה קורה אם יולדת לא עשתה חוקן, ופתאום אומרים לה, תלחצי כאילו יש לך קאקי. מה היא עושה? היא אומרת לעצמה, וואי, אם אני אלחס, אז יכול להיות שיצא, ולא נעים, ואני מתביישת, וכו' וכו'. לכן, מה היא עושה? היא כאילו לוחצת, היא לא ממש לוחצת, כי לא נעים לה. אבל לידה, יולדים לא בכאילו לוחצים, אלא לוחצים ממש ממש. ואז זה יכול לעכב את הלידה, להגיע לוואקום לניתוח קיסרי. לכן אנחנו ממליצים על החוקן, זה לא כואב בכלל, טיפה לא נעים, אבל לא כואב בכלל. לכן ממליצים, נכנסים לשירותים להתפנות, ואז אחר כך מרגישים, גם לאחר הלידה, מרגישים הרגשה טובה, בגלל החוקן שעשינו לפני הלידה. אוקיי? אוקיי. אז זה השקף שבאמת מאוד מאוד רציתי... להראות לכם, שניונת, ככה, השלבים, השלב של הלידה, וזה באמת מסביר האם להישאר בבית או לא להישאר בבית, זה נותן את ההסבר. אז הלידה מחולקת לכמה שלבים, השלב הראשון נקרא השלב הלטנטי, רגע, לפני, מחולק לכמה שלבים, השלב הראשון של הלידה הוא מ-0 עד 10 סנטימטרים, הוא מחולק לשלב הלטנטי, ולשלב האקטיבי. השלב הלטנטי הוא מ-0 עד 3-4 סנטימטרים, השלב האקטיבי מ-3-4 סנטימטרים עד 10 סנטימטרים. אוקיי? יש הבדל מאוד מאוד משמעותי בשלבים האלה. השלב הלטנטי הוא שלב שהוא שלב מעצבן, הוא לוקח הרבה זמן, הוא לא סגור על עצמו, הוא יכול להתחיל ופתאום להיעלם. הוא יכול להתחיל ולהישאר כזה ולא ממש להתקדם. אוקיי? זה יכול אצל אחת להיות שעתיים, אבל אצל אחרת הוא יכול להיות יומיים. אין לו הגדרה של זמן, אין לו הגדרה של כאב. לכן השלב הזה, בשלב הזה לא כדאי באמת לרוץ, זה בהקשר השאלה שנשאלה.
בשלב הזה באמת לא כדאי לרוץ מיד למיון כשמתחילים הצירים. תנסו לראות שהצירים מגיעים עד בערך כל 10 דקות בצורה מסודרת. לא כל 3 דקות, אלא 10 דקות בצורה מסודרת. ותבואו למיון, אוקיי? השלב האקטיבי הוא מ-3-4 סנטימטרים, הוא פה מתנהל אחרת לגמרי. פה יש את הצירים התחופים, פה מתקדמים סנטימטר בשעה. פה ההתקדמות היא ממש ממש מהירה, אוקיי? וזה ההבדל בין שניהם. בשלב האקטיבי באמת אפשר לקבל אפידורל, גם בסביבות סוף השלב הלטנטי אפשר לקבל אפידורל, אפשר לקבל טשטוש בשלב הלטנטי, טשטוש בשלב האקטיבי למשל, אם מגיעים לפתיחה גמורה, ל-9 סנטימטר אפילו, אנחנו לא נותנים את הטשטוש משום שיולדת נרדמת וקשה לה לשתף פעולה. אוקיי, אבל לאורך כל השלב בהחלט אפשר לקבל קוקטייל. מי שרוצה, ותכף אני אסביר מה זה הקוקטייל. השלב השני של הלידה זה מ-10 סנטימטרים עד שהראש של התינוק יוצא, בלידה ראשונה. מפתיחה גמורה עד שהראש של התינוק יוצא, זה לוקח בדרך כלל 3 שעות, אוקיי? תמיד זה זוגות שאומרים לי, מה 3 שעות? חשבנו שזה עכשיו, לא, זה לא ככה. ב3 שעות האלה, התינוק בעצם מתחיל לעשות משהו שהוא אקטיבי פעם ראשונה, כי לאורך כל הלידה הוא לא עושה כלום. מה שעושה זה הרחם, הצירים, צוואר הרחם, אבל הוא לא עושה כלום. כאשר מגיעים לפתיחה גמורה, הראש שלו מתחיל לרדת, רגע, יש לי פה תינוק מהמם, מה שהוא עושה התינוק, הוא מתחיל לרדת, והוא רוצה להביא לנו את הקוטר הכי קטן של הראש, שיתאים לאגן של האמא שלו. אז מה שהוא עושה, הוא מצמיד סנטר לחזה בצורה כזאת, אוקיי? מצמיד סנטר לחזה, והוא מביא את הקוטר הזה, שימו לב, את הקוטר הזה, הכי קטן, שיתאים לאגן. זה לוקח בדרך כלל 3 שעות. אפשר ללדת תוך שעה, תוך שעתיים, תוך 3 שעות. בדרך כלל, הלידות ראשונות נמשכות בדרך כלל 3 שעות. התהליך הזה נמשך 3 שעות, אוקיי? הסבלנות, להגיד, יש לי עוד 3 שעות להיות בהיריון, וזהו, אוקיי? טוב. אז אמרנו 3 שעות, והשלב השלישי זה עד שהשליה נפלטת. כאשר התינוק נולד בשעה טובה, אנחנו מאפשרים לשליה להישאר עד 30 דקות גג, אפשר עד 40 דקות, בדרך כלל זה 30 דקות. צריך לראות אם יש כל מיני דברים שמונעים מהרחם להתכווץ ואז לפלוט את השליה, כגון למשל, שלפוחית שתן מלאה, אז מכניסים קטטר לצנתר ואז הרחם מתכווץ והשליה יוצאת החוצה. אוקיי? בדרך כלל השליה נפלטת תוך 5-10 דקות, אבל בדרך כלל בחדר לידה מאפשרים עד 30 דקות. השאלה כמה סנטימטר השלב הראשון? 3-4 סנטימטרים זה השלב הראשון. אוקיי. עכשיו, השלב הלטנטי. אז כמו שאמרתי, הצירים הם לא סדירים, העוצמה לא קבועה, השלב הזה יחסית הוא ארוך, ובדרך כלל כשבודקים, הפתיחה היא מאוד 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 קטנה. איפה באמת כדאי להיות, וזה שוב בהקשר לשאלה של נויה, איפה כדאי להיות בשלב הזה? האם כדאי לבוא למיון? האם כדאי בשלב הזה להישאר בבית, במקום הנעים, לשים אור מעומם, מזגן, או חימום, או מוזיקה קלאסית, או מוזיקה שאתם אוהבים, להיכנס למקלחת כמה שאתם רוצים, לשים לב לתנועות עובר, או להגיע למיון, להיבדק, ואז נראה מה עושים. אוקיי? אז להמם את האורות, תנועתיות, נשימות, בטן ועיסויים בגב תחתון, עוזרים מאוד מאוד מאוד. עכשיו, אם אתם נמצאים בסביבה רגועה ובטוחה,
או אפילו בחדר לידה, אתם מרגישים שאתם נמצאים במקום רגוע ובטוח. מה שקורה, הגוף, בגלל הצירים, היה רמת האדרנלין נמצא בגוף בצורה מאוד מאוד גבוהה. האדרנלין הגבוה זה מה שהוא עושה, הוא מעכב את הלידה. הוא פשוט עוצר את הלידה, הוא מכווץ את השרירים, הוא מכווץ את צוואר הרחם, ומעט את הקצב של הלידה. לכן, כאשר אין כאבים, כאשר רגועים, כאשר יש תחושה של שקט או מוזיקה, ויש תנועתיות, ויש זרימה, האדרנלין, רמת האדרנלין יורדת מאוד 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 מאוד, ואז הפתיחה של הצוואר מתרחשת במהירות. אוקיי? כמה סנטימטר מתחיל השלב הראשון? מ-0, 0 סנטימטר. עד שמגיעים ל-3-4. אוקיי. בשלב הראשון, בעצם אני רוצה להראות לכם, במקביל לפתיחה ולמחיקה, זוכרים שאמרתי, אני רוצה להראות לכם את גובה הראש של התינוק? שימו לב. אוקיי, הנה פה הצוואר. סגור. פה הצוואר מתחיל להיפתח, פה הוא סנטימטר פתיחה, אבל המחיקה פה היא 90%. פה הפתיחה היא 4 סנטימטר, המחיקה 100%, פה הפתיחה היא 8, פה הפתיחה 9 סנטימטר, המחיקה היא 9. המחיקה היא 90%. עכשיו פה בהתייחס לגובה הראש של התינוק. שימו לב. כל בודק, כאשר אנחנו בודקים את הפתיחה ואת המחיקה, כל בודק מכניס שתי אצבעות, והוא מעביר, שימו לב, יש פה, אתם רואים? שתי עצמות שהן הכי קרובות זו לזו באגן. שתי עצמות האלה נקראות ספינות. זה אלה, זו העצם, אוקיי? נקראות ספינות. כל בודק, כאשר אנחנו בודקים בדיקה וגינאי, תמיד עם שתי אצבעות, מכניסים את האצבע, ואז אנחנו מעבירים קו אפס בין שתי הספינות, בין שתי העצמות האלה, ואז מקו אפס מתחילה הבדיקה שלנו. אני בודקת האם הראש נמצא במינוס 3, מינוס 4, מינוס 5, או כאשר מגיעים לפתיחה גמורה, הראש מתחיל, הפתיחה מתחילה באמת להיות ממש גדולה, ואז הראש מתחיל להיות בספינה, פלוס 1, פלוס 2, פלוס 3, פלוס 4, פלוס 5, זה כבר יציאה. פה זה מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, מינוס 4, מינוס 5. אוקיי? וזה בסנטימטרים, בסדר? אוקיי. בשלב השני, שזה מ3-4 סנטימטרים עד 10 סנטימטרים, הקצב התקדמות פה הוא מהיר. רגע, קצב ההתקדמות פה הוא מהיר, מתחילים לאט לאט להרגיש לחץ כי הראש מתחיל לרדת למטה, כאשר מתחילים ללחוץ, ככה אפילו גם רק לראות, מתחילים להשתמש המון בשמן, המון במים חמים עם רטיות חמות, ולפעמים גם נותנים פיתוסים לחיזוק טיפה של הצירים, כדי שיוציא את הראש עוד יותר טוב למטה. שאלה של הנה, אם בודקים בערכה האצבעות, איך זה יכול להיות מדויק? בדרך כלל, כל אחד לומד שהשני סנטימטר שלי, זה השני סנטימטר שלי, וכאשר אני אומרת 2 סנטימטר, בודק אחריי עוד מישהו, הוא אומר 2 סנטימטר, זה 2 סנטימטר שלו. אנחנו מכירים את זה. אנחנו תמיד עושים את זה בהלימה עם כולם, אוקיי? לא יכול להיות שאני אבדוק ואני אגיד 6 סנטימטרים, ומישהי אחרת תגיד 2 סנטימטרים. לא יכול להיות. אין דבר כזה. אולי יהיה חילוקי דעות בין 5 ל-6 סנטימטר, אוקיי? אבל בחיים לא יהיה שישה, כאילו, פער מאוד גדול. בסדר? בין הפתיחה. באיזה ספינה מתחילה לידה? ספינה פלוס, פלוס שלוש. ספינה פלוס שתיים, פלוס שלוש, מתחילה לידה. אוקיי? אז באמת אפשר להשתמש באמצעים שאינם תרופתיים,
להקלה בכאב, שזה הרפאיה, נשימות, מוזיקה, תנועתיות, שימוש במים, נשימות בטן, כאשר יש תציר ועיסויים בגב תחתון, הם מרקחים, מקלים, הם מזרזים לידה, ועצם המגע הוא מדהים. אמצעים תרופתיים, זה, אני כבר דיברתי טיפה עליהם, אבל ממש לא הרחבתי עליהם, אז למשל, התשטוש, הפטידין, זה קוקטייל, זה נקרא גם קוקטייל. הקוקטייל זה פטידין ופינרגן. אנחנו נותנים את זה בחדר לידה דרך הווריד, אוקיי? הקוקטייל ניתן בעיקר בשלב לטנטי, משום שהוא רחוק מהזמן שהתינוק יצא, כי הקוקטייל הזה מרדים תוך כמה דקות את היולדת. פשוט, אם היה ליולדת למשל, שלב לטנטי מאוד ארוך ומאוד קשה לה והיא מאוד עייפה והצעירים לא נותנים לה, אז היא יכולה לבוא לישון, להירגע ולהתעורר. עכשיו, הקוקטייל, בגלל שהוא מרגיע, הוא גם מרפא את השרירים ואפילו יכול לקדם את הלידה, אוקיי? אז זה מאוד מאוד מתאים בשלב לטנטי, אבל גם מי שלא יכול לקבל אפידורל יכולה לקבל את הקוקטייל גם עוד פעם, פעם שנייה, בהמשך הלידה, בשלב האקטיבי, אוקיי? משכך כאבים נוסף, באמת זה כמובן האפידורל. 83% מהיולדות לוקחות את האפידורל. את האפידורל עושים בדרך כלל משלושה, ארבעה סנטימטרים, מרדים עושה את האפידורל, הוא מגיע, הוא מסביר, אני מכינה מרכיבת תיירוי כי יולד, כי תיירו נוזלים, כי צריך מי שמקבל את אפידורל, צריך לקבל נוזלים בצורה אינטנסיבית כדי שלחץ הדם לא ירד. לכן, היולדת מקבלת עירוי. לא תמיד יש מישהו, למשל אם אתם במיון ויש פתיחה גדולה ואתם רוצים, יש להם כאבים ואתם רוצים כבר מרדים, אז תגידו למיילדת במיום שאתם רוצות אפידורל ותרכיב לכם כבר עירוי, וכאשר תגיעו כבר לחדר לידה, כבר חצי עירוי ילך ואז אפשר לקרוא למרדים. בסדר? כי זה מונע את הירידה בלחצי הדם. המרדים מגיע, הוא שואל שאלות, הוא שואל, רגע, שנייה. המרדים מגיע, הוא מסביר מה זה אפידורל, הוא מסביר מה התופעות לוואי הנפוצות, בדרך כלל זה ירידה בלחץ דם, אבל אם נותנים נוזלים זה מונים את זה. ירד של הגוף, לא קורת של הגוף, כל מיני תלונות כאלה ואחרות, הוא חייב להסביר אותם, איזה סיבוכים יכולים להיות, כדי, משום שהיולדת חותמת לפני האפידורל. הסיבוכים הם נדירים, נדירים, נדירים. אני למשל עוד לא ראיתי מישהי שנהייתה משותקת כתוצאה מפידורל, לא ראיתי מישהי בכלל שהסתבכה כתוצאה מפידורל, אבל בדרך כלל הסיבוכים העיקריים זה ירידה בלחץ דם, שזה ניתן לטיפול מיידי, הרעד של הגוף לא קר, אלא הגוף ממש רועד, שזה גם, וגרד, גרד יכול להיות פתאום גרד כזה, עדין כזה, זה יכול להיות, זה קשור לחומר האפידורלי, אוקיי? שאלה, יש דבר כזה שלא מספיקים לקבל אפידורל כי אין רופא זמין? בדרך כלל זה בלידות רביעית, חמישית, בדרך כלל בלידה ראשונה לא קורה כזה דבר, לרוב המרדים זמין, לרוב המרדים מגיע תוך 10 דקות, חייב להגיע תוך 10 דקות, אוקיי? אז מרדים מושיב אותך בתנוחה של ישיבה, מפנה את הגב התחתון אליו, מנקה, מרדים הרדמה מקומית את הממה שבשנייה זה נרדם, כמו אצל רופא שיניים, ואז הוא מכניס את המחת האפידורלית. על גבי המחת יש סימונים שמראים שהוא נכנס למקום הנכון, ואז הוא מוציא את המחת ונשארת צינורית, וזה מה שנשאר בגב, הצינורית נשארת בגב. לא מחט ולא כלום. אני רוצה להראות לכם, שנייה אני קמה. אני רוצה להראות לכם שתראו, זו הצינורית, את
אתם רואים? זו הצינורית שנמצאת בגב, היא בעובי של שערה, בגלל שזה קרוב, זה נראית לכם מבה, אבל היא מאוד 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 דקיקה. זו הצינורית שנשארת, הוא מביא את זה, מדביק את זה אורך הגב, מביא את פה הוא שם ברז, ואז מחבר לעמוד סופר טיפות, שמחשב את הטיפות, על פי משקל הגוף שלך והגובה שלך. וזה מטפטף, מטפטף, בערך 12 שעות, אוקיי? אחרי הלידה, המילדת מפסיקה את הקבלה של החומר, וכשהן עוברות למחלקת יולדות, אני כבר מוציאה את זה. בסדר? שאלה של יפעת, אפשר לסתוב אחרי שמקבלים פידורל? לא. אם מקבלים את החומר האפידורלי? לא, אי אפשר. שאלה, יש דבר כזה שלא מספיק אם מקבל פידורל, אם כי אין רופא זמין, רק אם את לידה חמישית. רביעית חמישית, לא ראשונה. בחיים לא יהיה כזה דבר. יש כמובן שירותי רפואה טבעית אלטרנטיבית אצלנו כל בוקר בחדר לידה, כמו רפלקסולוגיה, כמו דיקור, כמו שיאצו, מאוד מאוד נעים. אנחנו ממש ממש מקווים שזה ייכנס גם למשמרת ער ומשמרת לילה, אבל זה מסייע מאוד מאוד מאוד. והנה פה אנחנו רואים תנוחות לידה. על הצד אפשר להעלות את מראשות המיטה פה ל-90 מעלות, אוקיי? יולדת, גם אם יש לה אפידורל, יכולה להעלות לתנוחת קריאה פה, עם הגב למיילדת, תנסו רגע לדמיין, להסתובב עם הגב למיילדת, בתנוחת קריאה, להשאין את הידיים על המשענת של מראשות המיטה, ואפשר ללחוץ כך, זה נקרא תנוחת קריאה, אוקיי? היא תנוחה מצוינת, היא מורידה את הראש טוב, החיסרון שלה שלא תמיד אפשר להגן על הפרינאום ב-100%, שלא יקרים בתנוחה מסוג זה. אבל אפשר, חלק גדול מהלידה, להעלות את זה ל-90 מעלות, היולדת יכולה לשבת את זה להוריד כמו כיסא, פשוט לשבת ככה, יש ידיות כאלה, ולשבת כמו כיסא, אוקיי? אפשר כמובן גם לחייך ככה אחרי לידה. והנה הגענו לפתיחה גמורה, והיא נמשכה בערך כשלוש שעות, הלחץ הלך וגבר וגבר וגבר, עד שמרגישות שאתם לא יכולות לעשות כלום חוץ מללחוץ. זה כל כך, זה לא כואב, את הצירים, מי שלקחה פידורה לא מרגישה את הצירים, אבל את הלחץ זה משהו שהוא בלתי נשלט, אוקיי? היתרון של זה שמיד אחרי הלידה, באותה שנייה, הכל נעלם. הכל נעלם, לא מרגישים כלום, זה מדהים, מדהים כמה שזה ככה. אוקיי, הנה פה, אנחנו רואים שהיולדת מסייעת בלידה, פה האבא חותך או המלווה המשמעותי את חבל הטבור, ומחכים ליציאת השליה. שנייה. אוקיי, לידה טבעית זו לידה שמתרחשת מעצמה עם התערבות רפואית מינימלית. זאת אומרת, האמונה היא שהגוף יודע להוביל את הגוף לתהליך לידה טבעי ובטוח ליולדת ולתינוק, לכן מי שרוצה את הסוג של הלידה הזאת, חותמת על טופס הסכמה ללידה טבעית, שתדע שהיא לא מחוברת למוניטור כל הזמן, לא תמיד עוקבים אחרי התינוק, שתדע שבעצם... בעצם היא יכולה גם אפילו להשתמש בזה בשלב הראשון, אבל אחר כך אם היא רוצה היא יכולה לשנות את דעתה ולקחת אפידורל או קוקטייל, בסדר? אבל לידה טבעית בהחלט אנחנו מעודדים, ומי שרוצה באמת תגידו, ואנחנו הולכים לקראתכם. התערבויות בלידה, אז יש ניתוח קיסרים, לידת וקום ולידת מלקחיים. ניתוחים קיסריים, זה בערך 25% מכלל הלידות. יש ניתוחים קיסריים אלקטיביים. ניתוחים קיסריים אלקטיביים, זה שאת באה, אומרים לך, תבואי ביום שלישי, בשעה 2, מכינים אותך לניתוח קיסרי, ואת הולכת. זאת אומרת, באה והולכת לניתוח קיסרי, בצורה מסודרת. יש ניתוח קיסרי דחוף, שהוא מחדר לידה לחדר ניתוח,
שיולדת למשל כבר עשתה אפידורל, אבל רואים שאין התקדמות בלידה, ואז היא הולכת לניתוח קיסרי. זה נקרא דחוף. באלקטיבי ודחוף, בעל יכול להיכנס לניתוח. עושים לו איזושהי הכנה, והוא יכול להיכנס לניתוח. בניתוח קיסרי בהול, כאילו אנחנו צריכים להוציא תינוק תוך שתי דקות מעכשיו, אז פה לא מכניסים את המלווה המשמעותי לחדר לידה. אוקיי? לידות וקום. 5% מהלידות מבוצעות על ידי רופא בפתיחה מלאה, אך ורק בפתיחה מלאה, כאשר הראש הוא בפלוס, ספינה פלוס 1. אוקיי? כאן זה כתוב 2, לא, זה ספינה פלוס 1. למה זה קורה? עברו 3 שעות, ורואים שאת עדיין לא לוחצת. יולדת יכולה לא לשתף פעולה, לכן עושים. מוניטור עוברי יש ירידות בדופק של העובר ולכן עושים, אוקיי? לידות מלקחיים אין. חוץ מבית חולים לניאדו, שלקח על עצמו את האחריות לנהל לידות מלקחיים, אצלנו מקשיבים ממושמעים ומקשיבים לחדר, למקשיבים למשרד הבריאות, לנהלים, לא עושים לידות מלקחיים, אוקיי? כי היו נזקים מאוד גדולים ולכן לא עושים. מה שאני רוצה להראות לכם, שימו לב לוואקום של פעם, איך זה היה? אתם רואים? כמו איזה פומפה של שירותים. מראה לכם את הוואקום של היום. אתם רואים? זה הוואקום של היום. שימו, זה ספוג, ספוגית, תראו, זה ממש קטן. שימו לב להבדל, אוקיי? שמים את זה על הראש של התינוק, בצורה כזו, ועושים את הוואקום עם זה ככה, אוקיי? ומחכים שיהיה ציר ליולדת, כאשר יש ציר ליולדת, אומרים לה תלחצי ביחד עם הציר, ואז כאשר היולדת לוחצת ויהיה ציר, מושכים קצת. ואז מחכים כשהציר עובר, ושוב פעם, עד שהצירים מסייעים בידינו בלחיצות של היולדת, כדי להוציא את התינוק, אוקיי? אחרי שהתינוק, הראש של התינוק יצא, עושים ככה, משחררים את הוואקום ומוציאים. עם לידת וואקום, מעבירים, מבקשים להשגיח במחלקת תינוקות על התינוק, לרוב מעבירים אחרי שעה בערך, כדי שישימו לב לה, אם נהיה שטף דם במוח, לחץ דם ודופק שלו. בסדר? הוא נשאר להשגחה בתינוקיה, ואחר כך אם עברתם למשל לאגף של הביות מלא, או לביות חלקי, אתם יכולים לקבל אותו בחזרה. אוקיי? איבטיאל אומרת, בניתוח קיסרי דחוף גם אין זמן להרדים את היולד, בטח זה יותר כואב, לא, לא. יכול להיות שיש לה אפידורל מהלידה, מחדר לידה, יכול להיות שיעשו לה אפידורל, לידה, סליחה, הרדמה כללית, זה גם אפשרות. אוקיי? מה הסיכונים והחסרונות בקיסרי דחוף? א', יתרונות שמוציאים את התינוק מהר, צ'יק צ'ק. מה שחשוב לנו זה תינוק בריא ואימא בריאה. חסרונות זה אחרי סיכונים של ניתוחים קיסריים, דימום יכול להיות, מקומי, כל מיני דברים כאלה הם מראים מה, מה הסיכונים והחסרונות, אוקיי? אוקיי. השלב השלישי של הלידה זה מלידת התינוק עד ליציאת השליה. אמרתי, הנה אמרתי שלא משתמשים במלקחיים, לא משתמשים, רק בלניאדו, לא משתמשים במלקחיים. זה גרם לנזקים מאוד מאוד גדולים, לא משתמשים. סיכונים של קיסרי דחוף זה אותם סיכונים של קיסרי לא דחוף? לא. למשל, לקיסרי לא דחוף, אין את הסיכון של זיהום, למשל, כמו קיסרי דחוף, כי אנחנו עדיין לא מחטים מאוד את המקום, לא עושים לאט לאט את הכל, ואז יולדת באמת יכולה לקבל זיהום, לא אותם סיכונים. מה זה מלקחיים? מלקחיים זה שני, אין כבר אותם, זה שני, כמו כפות כאלה, מברזל גדולות, שמכניסים אותם ככה, וכאשר התינוק מתחיל ציר, מתחילים למשוך את התינוק ולהוציא אותו החוצה. זה פשוט עשה המון נזקים לראש של התינוק, לעיניים, לאף, לאוזניים. הוחלט במשרד הבריאות לא להשתמש עם מלקחיים. למה משתמשים בלניאדו? לניאדו לוקח על עצמו כי הוא חצי ממשלתי וחצי פרטי. אז הוא לוקח על עצמו דברים שלא עושים בחדרי לידה.
אוקיי? אז השיליה, כמו שאמרתי, נפרדת תוך 30 דקות. בדרך כלל תוך 10 דקות היא יוצאת החוצה. אם יש לכם אפידורל והשיליה לא נפרדה, או השיליה נפרדה חלקית, אז אם אין לכם הרדמה אפידורלית, אתם תצטרכו ללכת לחדר ניתוח להרדמה כללית, כדי שלא תחושי בכאבים, זה בדרך כלל פעולה של איזה 5 דקות, אוקיי? ואז חוזרת בחזרה לחדר לידה. אם יש לך אפידורל, עושים את זה בחדר. מיד אחרי הלידה, עושים בחדר, את לא מרגישה את הכאבים, כי יש לך את האפידורל. אוקיי. אז רגעים ראשונים אחרי הלידה, קודם כל שתדעו לכם, אלה הם אחד הרגעים המרגשים ביותר שקיימים ביקום. מרגש כל פעם, אותי זה מרגש כל פעם מחדש, שוב ושוב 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 ושוב. זה פלא, זה פלא. פלא הבריאה, זה פלא היצירה, זה מדהים שנולד תינוק כל כך מושלם, בדיוק, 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 וזה מדהים שהתהליך של הלידה היה מושלם בדיוק, בדיוק, כי בדיוק כאשר התינוק מגיח לאוויר העולם ויוצא החוצה, באותה שנייה, ככה, אין כבר צירים, אין כבר כאבים. ישאלו את היולדת, שעתיים אחרי הלידה, תגידי, תספרי מה היה לך, היה לך, אנחנו שמענו את הצעקות שלך בחוץ, מה היה לך, מה הרגשת? היא תגיד, אני לא יודעת לתאר את זה, לא יודעת, שכחתי, אני לא יודעת לתאר, ועובדה היא, שאנשים באים ללדת שוב ושוב ושוב ושוב, בגלל שהטבע כל כך חכם. אני תמיד מסתכלת בחדר, כמה דקות אחרי הלידה, כמה דקות, כל הווייב השתנה, כל האנרגיה השתנתה, היולדת מחייכת, האבא מצלם, הסבתא הטריה רצה מהר לספר בחוץ, השליח של הסושי כבר בדרך, הכל פתאום אחרת לגמרי, וזה מה שמדהים. לכן מה שאני רוצה להגיד לכם, כשתגיעו בעזרת השם ללדת, תזכרו שבעצם זהו תהליך של איקס זמן, זה לא תהליך ארוך כמו מחלה או כמו פציעה של איקס זמן, שלאחריה זהו. נכון שאם יהיה תפרים זה כואב, נכון שקשה טיפה ללכת ולא נוח וזה מרגיש לא אותו דבר, ואולי קצת חורים והכל, אוקיי? אבל כל הצירים שהרגשנו הם כבר אינם, וזה מדהים, מדהים, מדהים כמה זה מתוחכם וכמה זה פלא. ותודה לאל, אני רואה את עצמי כאדם שבורח, ואני אומרת תודה לאל שניתנה לי היכולת והזכות ללוות יולדות פעם אחרי פעם בתהליך המאמים הזה שלהם. אז אני באמת אומרת לכם שלא להיבהל ולא להילחץ, ולנסות להביא ממש מחשבות חיוביות ורגשות חיוביים, אפילו שזה מפחיד, זה מפחיד, בטח שזה מפחיד, אני לא יכולה להגיד לכם שזה לא מפחיד, אבל בסוף זה יהיה בסדר, אוקיי? אז יאללה, נמשיך. חוץ מזיהום איזו סיכונים בקיסרי דחוף, זה נורא, אני עונה שוב על השאלה, איזה סיבוכים יכולים להיות קיסרי דחוף, תלוי מה הסיבה, תלוי מה הסיבה לקיסרי דחוף, אוקיי? יש ירידה בדופק של התינוק, יכול להיות סיבוך של התינוק, יכול להיות קרע ברחם, יכול להיות דימום, יכול להיות מיליון ואחד דברים. אלה הם סיבוכים בקיסרי דחוף, שאין בקיסרי מתוכנן. בקיסרי מתוכנן פשוט מגיעים, נינוחים, מתלבשים בצום, עושים הרדמה, סוג של הרדמה אפידורלית, ואז עושים את הניתוח לאט, לא במהירות, בנחת, יש לנו היום קיסרי ידידותי,
שבעצם בקיסרי ידידותי היולדת כבר יכולה לראות את כל התהליך ולשים מוזיקה שהיא רוצה ולחבק ולהעניק מיד אחרי הלידה. יש הבדל מאוד מאוד גדול בקיסרי מתוכנן לבין קיסרי דחוף. אוקיי? שמירת דם טבורי, לא יכולה להגיד לכם אם כדאי או לא. אני עדיין לא ממש ראיתי פועל יוצא של זה, של ממש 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 נעזרים בזה, לדעתי זה עדיין בתהליך של למידה, מתישהו זה באמת יצליח מתישהו, אבל כרגע לדעתי, אם עד כמה שאני מבינה, זה בתהליך של למידה, ועדיין אין עם זה ממש ממש הצלחות מאוד מאוד גדולות. אוקיי? אז אני לא יכולה להגיד לכם אם להמליץ או לא להמליץ. הייתה פה שאלה, הכוונה לרוויזיו, ביקורת חלל הרחם, אם שליה לא נפרדה או נפרדה חלקית, נקרא רוויזיו בלשון של המילדות, כן, של המילדים. אוקיי. אז הנקה, בוא נראה, רגע, שנייה. תכף אנחנו נדבר גם על הנקה. רגעים ראשונים של הילוד. מה, אנחנו כמובן, כמו שאמרתי, אנחנו מסמנים את הסימני זיהוי, ידוני זיהוי. שוקלים, חימום, ואז אני עושה את מבחן האפגר. מבחן האפגר זהו מבחן שנותן לנו תוצאה שאומרת האם הילוד הזה היה חיוני בלידה, האם הלידה הזו הייתה תקינה. אוקיי, בודקים חמישה פרמטרים, שכל פרמטר זה שתי נקודות. בודקים בדקה ראשונה לחיים, בודקים בדקה חמישית לחיים. אנחנו בודקים דופק, נשימה, טונוס. טונוס זה שהאם השרירים של התינוק רפואיים שמוטים, או באמת הוא עושה ככה, מגיב יפה עם השרירים, תגובה לגירוי וצבע. איך שהתינוק נולד, אני מניחה אותו לבטן של האימא, כדי שישמע את הלב שלה, ירגיש את חום הגוף שלה. זה נותן לו ביטחון, זה נותן לו הרגשה של משהו מוכר, והוא נרגע. אני מנגבת אותו מהמים. מיד איך שאני מנגבת אותו, התינוק מתחיל לפקוט. אז תגובה לגירוי, שתי נקודות. כשהוא מתחיל לפקוט, דופק ונשימה, יש לי, שתיים, אוקיי? טונוס שרירים, אני מיד בודקת עם הידיים שלו שמוטות, או הרגליים שלו שמוטות, או שהוא באמת מניע את הידיים, אני לוקח את היד שלו, ואני רואה אם היד נשארת, או שהיא נפלה מיד. אז גם, זה גם מקבל שתיים. הדבר היחיד שמקבל נקודה אחת בדקה ראשונה לחיים של התינוק, זה הצבע של הפנים שלו. אוקיי? הצבע של הפנים מיד אחרי הלידה, בצבע אפרפר, כחלחל, אדמדם כזה. מיד שהוא מתחיל לחמצן את עצמו, הצבע משתפר, ואז הוא מיד נעשה אדום, כך שבחמש דקות, ורדרד, חמש דקות לחיים שלו, כבר הצבע תקין, לכן התוצאה של מבחן האפגר בלידה תקינה, היא 9/10. ישאלו אתכם בטיפת חלב מה התוצאת האפגר, רופא ילדים ישאלו אתכם בבית מה היה האפגר, זה נותן מידע האם הלידה הזו הייתה טובה. בנוסף, כדי לדעת אם באמת באמת התינוק הזה היה מחומצן היטב בלידה, מה שאנחנו עושים מיד אחרי הלידה, אני לוקחת מחבל הטבור בדיקה עם הזרק, מיד שולחת לבדיקה, זה תוך דקה או שתיים מגיע לנו תשובה, אם התינוק הזה היה מחומצן טוב בלידה או שהוא היה בסבל עוברי. וזה נכנס אליכם לגיליון, אוקיי? וזה הולך איתכם תמיד, כי אנחנו ככה יודעים שהלידה הזו הייתה טובה, אוקיי? בסדר. שאלות עד עכשיו? בנות, הכל ברור, הכל בסדר? בנות, בנים, הכל ברור, בסדר? כן? תענו לי, אתם איתי, בנות? יופי, תודה. אז ככה, אחרי הלידה נשארים שעתיים להשגחה בחדר לידה. בשעתיים האלה אנחנו נבדוק כמה פעמים את הרחם, אם הוא מקובץ, אם הדימום תקין, איך היולדת מרגישה, אם היא חיונית, אם היא בסדר, לחץ דם, דופק. בנוסף, אנחנו נותנים אפשרות באמת לעשות את הבונדינג הראשוני, את החיבור הראשוני, הנקה ראשונית, קשר ראשוני עם האמא,
ואז אנחנו נותנים בשעתיים אלה אפשרות, במידה ולידה הייתה תקינה, לתינוק להישאר בשעתיים אלה. מי שרוצה, התינוק יכול להישאר לידה בשעתיים אלה. אם היולדת רוצה, ועכשיו אנחנו מתחילים לראות את ההבדלים בסוגי הביוטים. אם יולדת למשל רוצה אפס הפרדה, מה זה אפס הפרדה? אפס הפרדה זה שהתינוק מרגע היוולדו עד שחרורו הביתה הוא צמוד לאימא. אתם גם תהיו, מי שלקחה אפס הפרדה, היא תהיה באגף של הביוט המלא, אוקיי? מי שרוצה אפס הפרדה, אני קוראת לרופא ילדים להגיע, לבדוק את התינוק בחדר לידה. את הבדיקה שבעצם הוא עושה במחלקת תינוקות, הוא עושה בחדר לידה. לא תמיד הוא זמין, אם הוא נמצא בניתוח למשל, או משהו כזה, לרוב הוא זמין, אבל אם הוא לא זמין, בעצם נעביר אותך למחלקת יולדות, והתינוק יגיע למחלקת יולדות לבדוק את התינוק או התינוקת. בנוסף, אחות ממחלקת יולדות מגיעה, ועושה, אם אתם מסכימים, חיסונים, שקילה נוספת, בדיקת חום גוף, הסבר, הדרכה, הכל בחדר לידה. אחר כך, אחרי שעתיים, בהנחה שהכל בסדר, את מרגישה טוב, התינוק מרגיש טוב, את עוברת למחלקת יולדות לאגף של הביוט המלא. אוקיי? זה אפס הפרדה. ביוט מלא. ביוט מלא הוא די דומה לאפס הפרדה, ההבדל היחיד הוא בחדר לידה. מאוד יכול להיות שהייתה לך לידה מאוד קשה. את מאוד מאוד עייפה, היה לך שלב לטנטי מאורך, היה לך לידה מאוד קשה. את מותשת, אבל את מאוד רוצה ביוט מלא. אז את אומרת, אוקיי, שהתינוק יהיה קצת לידי. זה גם אפשרות. נעביר אותו לתינוקיה, האחות תבדוק אותו שם, תעשה את מה שצריך שם. הרופא ילדים יבדוק ויעשה מה שצריך שם. אני מגיע אחרי שעתיים לאגף של הביוט המלא, ואני אקבל את התינוק לטיפול 24 שעות ביממה באגף של הביוט המלא. אוקיי? זה ביוט מלא. ביוט חלקי, זה שהיא יולדת, למשל בלידה חמישית או שישית, מאוד עייפה, יש לה ילדים בבית. למה אני אומרת חמישית או שישית? כי בדרך כלל הן עושות את זה. הן יודעות כבר מה זה להיות מחובר לילד, כבר הכל בסדר, מכירים את הכל, קחו את הילד, תנו לישון, לנוח, אני אטפל בו ביוט חלקי. מה זה ביוט חלקי? זה שאתם מטפלות מחמש בבוקר עד עשר בלילה, התינוק נמצא לידכם, ובלילה אתם מחזירים את התינוק לתינוקיה, ומהירים אתכם רק להאכלה, להנקה ולהאכלה. זו גם אפשרות. מי שמאוד יפה, מי ש... מותשת, מי שרוצה להתחיל עם ביוט חלקי ורואה שהיא מסתדרת, יכולה לעבור לביוט מלא. מי שמתחילה עם ביוט מלא ורואה שזה קשה, יכולה לעבור לביוט חלקי. בסדר? אוקיי, זה לא חתונה קתולית. בסדר גמור? בסדר. יש שאלות על הביוטים? בנות, יש שאלות? רגע, עוד מעט אני אעלה לגבי הזירוזים, בסדר? אני לא רוצה קצת לבלבל, בסדר? אוקיי, אז טוב, אז אנחנו ממשיכים. שאלות שלא עניתי בכוונה אני לא עונה, אני שומרת אותם לסוף, לא לשכוח, אני אענה לכם, בסדר? לא לדאוג. אוקיי, שימו לב, אני אעלה את זה, רגע, אני מעלה את זה. רגע, שנייה. אוקיי. מחלקת יולדות, האגף של הביוט המלא. בביוט מלא יש שתי מיטות, שתי נשים בחדר. זה חדר האוכל, זו עם מחלקת יולדות. האמת, מחלקה ממש ממש מקסימה, הצוות מקסים. הוא עושה כמיטב יכולתו כדי לתת את מלוא הטיפול ביולדת. נורא תלוי גם מתי אתם באות ללדת. אם אתם עכשיו עושות את הקורס, יש פה בנות בשבועות מתקדמים, 36-37, כן? יש פה בנות עם שבועות מתקדמים, בנות.
אם אתם עכשיו עושות את הקורס, אז אתם תבואו נה ללדת בדרך כלל ספטמבר או אוקטובר. כרגע יש עומס מאוד גדול בקיץ, יש תמיד עומס מאוד גדול בכל בתי החולים בארץ ובעולם, ככה זה. אז אתם תבואו כבר, הנה יש שבוע 38, מי 38? A. אוקיי, יפה מאוד, אוטוטו. אז אולי נפגש בחדר לידה כבר, נויה 38, הנה 37, 38, 39, 32, חבר'ה יופי, אז אנחנו אולי ניפגש השבוע, בעזרת השם, אם אתם באים, באות ללט אצלנו. יש עומס בחדרי הלידה בכללי, בכל חדרי הלידה, אבל משתדלים בכל זאת לתת את מלוא הטיפול כדי שתרגשנה, שאתן היולדות היחידות, ומגיע לכם באמת את מקסימום טיפול, אוקיי? וזו מחלקת תינוקות, מחלקת ילודים. ענה, יהיה לי יומן עמוס. טיפול וחיסונים לילוד, ככה. בחדר לידה, לפני שאתן יולדות, תודה רבה, בחדר לידה, לפני שאתן יולדות, המילדת תיתן לכם תופס שמסביר מה הטיפול שעושים אחרי הלידה בתינוק. מסביר חיסונים, רחצה, בדיקות דם, הנקה, האכלה, תוספת האכלה, תחליף מזל, כל, לגבי כל דבר. אתם בהחלט יכולות להגיד, אם אתם לא מעוניינות, למשל בחיסונים או ברחצה, או בבדיקת דם כזו או אחרת, או סקר שמיעה, כל מיני דברים, אנחנו נותנים לכם מידע, ואז אנחנו כותבים הנקה בלבד למשל, אוקיי? או חיסונים בנוכחות האמא והאבא, רחצה בנוכחותנו או לא רחצה בכלל, כל מיני דברים כאלה, בסדר? ואחר כך אתם חותמות למטה בתחתית הטופס. זה סקר שמיעה, אתם רואים? זה צהבת ילודים, יש לנו עכשיו מכשיר של צהבת ילודים פוטו, אם יש צהבת גבוהה, רמת בילירובין גבוה, יש לנו מכשיר של פוטו נייד שאפשר לעשות אותו ליד האימא כבר, אוקיי? ליד האימא, האימא בביות מלא למשל, אפשר לעשות את המכשיר של הפוטו. בסדר? וכמובן שאנחנו מאמינים שהנקה זה האכלה הטובה ביותר לתינוק. יחד עם זאת לא כולם יכולות להניק, אז או רוצות להניק או מתקשות להניק, אז אנחנו פה, יש יועצות ומדריכות הנקה. תתחילו לשאול בחדר לידה, להתחיל להניק במחלקת יולדות, במחלקת תינוקות, תלכו להדרכות, תלכו... נורא חשוב ללכת לכל ההדרכות והסברים, כדי שאתן באמת תצאנה הביתה עם מקסימום מידע ומקסימום ביטחון. ולדעתי יש לנו שבוע הנקה עם הרצאות מאוד מאוד מעניינות ומתנות, אם אתם רוצות להמתין בסוף המצגת, אני אחזור, אני אראה את התאריך, בסדר? אני ראית היום שיש שילוט לגבי זה. יש לנו דבר ראשון מאוד מאוד יפה, שזה טיפת חלב ראשונית. כבר לפני השחרור, אתם הולכות לאחות טיפת חלב במחלקה, היא כבר יוצרת קשר עם האחות של טיפת חלב בשכונת מגוריכם, מודיעה לה שאתם כבר ילדתם, והם כבר יוצרים איתכם קשר. פעם זה אתם הייתם יוצאים, מתקשרים, והוא מבקשים שיגיעו לביקור, לראות אם אתם מניקות טוב, מקלחת, כל הדברים האלה, והיום זה כבר ההפך וזה מדהים, וזה כמעט, אילל יפי התחיל עם זה, אני חושבת שעוד בית חולים אחד או שתיים ממשיכים עם זה, אבל זה שירות מהמם, מהמם ומדהים. וכמובן נרשמים במשרד הפנים לפני השחרור. חזרתם הביתה, בנות, מייפות מהשלב הלטנטי, אתם מייפות מהלידה,
לידה, מאחר לאכול אוכל מזין וטוב, להשאיר סומכים עליו שיטפל בתינוק, לכו לישון, ולשתף את המלווה המשמעותי שלכם עם עוברות. בהמשך המשכב לידה, שזה שישה שבר באמת, אם יש מישהו שאתם סומכים, תשאירו את התינוק לשעה, שעתיים, שלוש, לכו לישון אוויר. זה עושה ממש, קצת מעברר את הרגשות, קצת מעברר את התהליך, ונותן באמת יכולת לנשום והרגשה טובה, אוקיי? ובעצם מה שאתם תרגישו במשכב הלידה, בשישה שבועות אחרי לידה, זה התכווצויות ברחם, אפשר לקחת משהו נגד כאבים, הפרשות, 4-5 ימים ראשונים יהיה דימום, ממש כמו מחזור, אחר כך לאט לאט הפרשה חומה, צבבה, ורודה, לבנה, שקופה. אוקיי, אם יש תפרים, לא תמיד יש תפרים, משום שבלידה אנחנו משתמשים בהמון שמן, בהמון מים חמים עם רטיות חמות, והרבה פעמים באמת עם הלחיצות הטובות שאנחנו עוזרים, אפשר למנוע את הקרע. אנמיה, אם רמת הברזל שלכם ירדה, לאכול אוכל מזין ולקחת כדורי ברזל שישה שבועות. אחרי שישה שבועות, הלכת לרופא מטפל, יעשה אולטרסאונד, אפשר לחזור, לקחת אמצעי מניעה. פעילות גופנית, אפשר לאט לאט לחזור, שישה שבועות אחרי הלידה, לחזור לפעילות מאומצת. לדעת שמשכב הלידה זה תהליך, אתם נחשפות פעם ראשונה להיותכן אימא לטיפול בתינוק, 3 ימים אחרי הלידה בערך יש שינויים רגשיים, ההורמונים של הלידה יורדים, ההורמונים הרגילים עולים, המפגש ביניהם גורם לשינויים במצבי הרוח עד כדי עצב, דכדוך ובכי. לא להיבהל, זה טבעי, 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 82% מהיולדות חוות את זה. רק מה? לשים לב שזה לא נמשך מעבר לשבוע 10 ימים. בסדר? אם אתם רואות שזה ממשיך התחושה הזאת, לכו לרופא מטפל, ניתן לטפל בזה במיידי. לא לתת לזה להימשך, כי אחר כך זה יכול להימשך לדיכאון אחרי לידה. אוקיי? וכמובן, תנו אהבה, תנו חום לבן זוג שלכם, למלווה המשמעותי שלכם, הוא זקוק לזה גם. אוקיי? יש שאלה, כמה זמן יש דם כמו מחזור? 4-5 ימים אחרי הלידה. אוקיי? זהו, אנחנו סיימנו. אני מקווה שהיה לכם כיף, נעים, מענה. נתן לכם הסבר, נתן לכם ביטחון. לא ראיתם אותי כל כך טוב, כי בדרך כלל במחשב אז ממש רואים את הפנים, אבל אני בלונדינית, עיניים ירוקות, עם נזם באף. אוהבת לחייך, אוהבת את הילדות, אנחנו, באמת אני בשם אגף המילדותי מאחלת לכם לידה קלה ובטוחה, אל תלכו, 2 דקות, אני רוצה רק לשים מוזיקה ולהתאמן איתכם טיפה על נשימות, בסדר? אני רוצה גם לענות על שאלות, האם קריטי להגיע לקיסרי בגלל גיל ריבוי קל של מי שפיר, גם מיולדת לא רוצה, אני לא יכולה להגיד לך, זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, וזה בינך לבין הרופאים, אני לא יכולה לייעץ לך, אני ממש ממש מתנצלת, אם את בגיל יחסית מעל 40, כדאי לשקול את הנושא של ניתוח קיסרי, כדאי לשקול, זה הריון יקר, כדאי לשקול, אבל אני קשה לי לייעץ. וואי, קטלין, תודה, תודה רבה, תודה, תודה לינוי, נוי, תודה רבה. בוא נראה אם יש עוד שאלות. חכו, אל תלכו, חכו בנות. תודה רבה, תודה. חוץ מרישום תינוק במחלקה, אם צריך ליצור... לא, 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 ממש לא. רישום תינוק במחלקה במשרד הפנים. ממש לא, ענה. לא מתרוסצים. תודה, איפתיאל. אפשר, תשאלי מה השאלה ממקודם, תשאלי. היה כיף, מרתק. תודה, בנות, וואו. תודה. תודה, יפעת. רגע, בסדר, בנות, לא ללכת. אני שמה מוזיקה,
ממש שתי דקות, חכו שתי דקות. שניונת. שניונת. בינתיים תמצאו לכם תנוחה נוחה, שבו לכם ככה בכיסא, רפויות, רגועות, אני מה? רגע. הנה. אוקיי. תכף. נשימה עמוקה, שנייה נניח. קחו נשימה עמוקה, תניחו את הידיים, כפות הידיים כך. תנשמו עמוק, תעצמו את העיניים. לקחת לשאוף אוויר, אם יש ציר, להתרכז בנשימה ולא בציר עצמו, יהיה לכם קל יותר. להכניס אוויר ולנשוף החוצה, ושוב, לשאוף ולנשוף החוצה. ולשאוף אוויר ולנשוף החוצה. וכאשר אתם מרגישות שהגוף שלכם מתחיל להיות רפוי בעקבות הנשימות, דמיינו לעצמכם שאתם נמצאות בחוף ים בזמן שקיעה. כאשר השמש שולחת צבעים קטמטמים, אדמדמים, על המים. ואתם מרגישים, אתם עומדים מול השמש, מול הגלים, ואתם מרגישים רוח חמימה מלטפת אתכם, עוטפת את הגוף, מלטפת אתכם. ואתם מרגישים הכי בטוחים בעולם. אתם מרגישים שהיקום איתכם, שאלוהים איתכם. ולקחת שוב נשימה עמוקה, ולשאוף. וכשאתם מרגישות ככה רגועות ושלבות, תתפללו, תישאו תפילה קטנה בלב, לשלום העובר, העוברית שלכם, לשלום, לשלומכם, לשלום הבן זוג שלכם, מלווה משמעותי לכם, לשלום אמא שלכם, אבא, אחים, אחיות, אנשים יקרים לכם, להצלחת הלידה, להתפלל להצלחת הלידה, ושוב לקחת נשימה ולקחת את התפילה הזו איתכם בלב, בלידה. וכשתגיעו לחדר לידה, תזכרו בתפילה הזאת. ותדעו שאלוהים והיקום נמצא איתכם. ושוב, לקחת נשימה עמוקה ולשאוף החוצה. ועוד הפעם נשימה עמוקה ולשאוף החוצה. ולאט לאט לפתוח את העיניים, לאט לאט לפתוח את העיניים. תודה לכם. נהניתי מאוד מאוד איתכם. מקווה שנהניתם. להתראות בחדר לידה. תודה רבה, סילבי. המון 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 תודה. אני רציתי רק לספר לכן, שאם אתן כבר פה, מחר יש לנו גם כנס לנשים בהיריון, למי שהם מאזור של פתח תקווה. הכנס מתקיים במתנס בפתח תקווה, אני אפרסם לכם בצ'אט קישור עם פרטים לכנס, אתן מוזמנות להגיע, זה יהיה כנס פרונטלי, לא, אין הרצאה מהממת כמו של סילבי, אבל יש הרצאה
מעולה של נומרולוג שמספר איך לבחור שם לתינוק, וינתח לכם כמה שמות, ועוד כמה הרצאות הרצאה של מכבי, ועוד איזושהי הרצאה, ופעילויות גם לאמות עם תינוקות, אם לחלקכן יש גם תינוק, והגרלות שוות ומתנות, וזהו, ומוזמנות להגיע, אם אתם מהאזור. אז לילה טוב. לילה טוב, תודה. תודה שירלי, ביי ביי. ביי. תודה, סילבי. ביי. תודה, ביי. סילבי, שלחתי לך שאלה. לא ראיתי, שנייה, איפה את שאת עכשיו? רגע, שנייה. עכשיו? כן. איזה שאלה? תגידי לי. אני לא יודעת איך אני רואה פה בפרטי את השאלה. לא, את אמורה לראות את זה בצ'אט, רק שזה כאילו הגיע רק אליי, לא לשאר החבר'ה פה. כן, שנייה. זה מסמן באדום. Direct message, הנה? כן. לגבי... אוקיי, שנייה. מי שכתבה לי את זה, זו טניה מהמחלקה שלכם. כן, לגבי סיור אישי? כן. רגע, אני לא רואה, אני לא טייפ מסג', אני לא מצליחה לפתוח אותה. אני לא מצליחה לפתוח את ה... אני לא מצליחה לפתוח את זה פה. את יודעת מה? תרשמי את הטלפון שלי. שנייה. 050, תכתבי לי, בסדר? 9463. כן. 473. תכתבי לי, בסדר, מתוקה? 100%. תודה רבה. אין באדמה, ביי. תודה. אין באדמה, ביי. ביי.